אוקיי. אוקיי. טוב, אז בוקר טוב לכולם. למי שעדיין לא מכיר, אני קרן, יועצת משפטית כאן בלשכת המסחר. האמת שאני מאוד מאוד שמחה שהגענו ליום הזה, כיוון שאת היוזמה שלי ליום העיון הזה נאלצתי לדחות לא אחת בשנה וחצי האחרונות, עקב כל ההתרחשויות שקרו במדינה, אבל הגענו לרגע הזה וזה מה שחשוב. אני לא יודעת אם כולכם יודעים, אבל כחלק מהשירותים שהלשכה מספקת, אז יש לנו גם את השירות של מענה בכתב, פנייה, מטעמנו בשם חברי לשכה, במקרה שבו אתם מתעוררת איזושהי מחלוקת ביניכם לבין ספק או לקוח שלכם בחוץ לארץ. ובאמת במסגרת הזו שיצא לי לעבוד, אני רואה פה כמה יבואנים שנרשמו וכבר מכירים אותי בהקשר הזה, יצא לי להיחשף לבעיה של קושי שמתעורר מטבע הדברים בהבנה שלכם בסעיפים מסוימים בהסכמים מסחריים בכלל, בינלאומיים בפרט, ובצדק, כיוון שמתעוררות שאלות שקשורות לתניית השיפוט ואיך מגדירים טריטוריה ומה מידת האחריות של כל אחד מהצדדים להסכם. ובהקשר הזה אני רוצה כמובן להודות גם לעורך דין גיל נדל וגם לעורך הדין שוש רבינוביץ' שנרתמו למאמץ המשותף שלנו לנסות וטיפה להנגיש יותר מידע, לסייע לכם בטיפים היום ועזרה בסעיפים של הסכם, איך לנסח את זה נכון, איך לעבוד נכון יותר מול ספקים בחו"ל. חשוב שתדעו, אנחנו במתכונת של וובינר מוקלט, זאת אומרת מה שנעשה כאן כרגע מוקלט, אבל המשמעות היא שלא רואים אתכם, רואים רק את הפאנליסטים, רק את המשתתפים ואת המצגות שלהם, ואני אחר כך אסביר איך אנחנו נעשה בעניין של שאלות. אני קודם רוצה כמובן להתכבד, להזמין את אוריאל לין, נשיא הלשכה, לשאת מספר מילות ברכה. בבקשה אוריאל. קרן, תודה רבה לך, מקווה ששומעים אותי. אז קודם כל אני חוזר על התודות שאת אמרת לעורך דין גיל נדל ולעורך דין שוש רבינוביץ, ואני חושב שאלה שני עורכי הדין ועורכות הדין מהטובים ביותר בתחום הזה. לא לדבר כבר על שוש שהיא התמחתה ממש בנושא גם של הדירקטיבה האירופאית וכל מה שקשור בחוק שהוא קיים בקונטיננט. גיל נדל שאנחנו לא יכולים בלעדיו הרבה מאוד נושאים, אני מאוד מאוד שמח שהם אכן תורמים לנו מידיעותיהם בקנית הזה. תראו, כשאנחנו מדברים היום על הסכמי הפצה של ההסכמים, כמובן שיכולים להשתנות מספק לספק ומפיץ למפיץ, אבל דבר אחד ברור לנו שיש כמה רכיבים שהם משותפים בדרך כלל, שמאפיינים את הסכמי ההפצה. ואינני יכול שלא לחזור לאותו מאבק, לאותה חקיקה שהייתה לנו בזמנו שקשורה בחוק זכויות הסוכן. שזה משקף הרבה מאוד מהגישה הישראלית, איך מטפלים בנושאים רציניים שחייבים לטפל בהם בצורה יותר, הייתי אומר, עניינית בכל הנוגע למגזר העסקי. אז למרות שכבר הייתה דירקטיבה אירופאית ברורה ומוגדרת, האומרת שאכן הסוכן זכאי לקבל פיצוי כאשר הספק מחליט להפסיק את אותה התקשרות, דירקטיבה מוגדרת, ולמרות שזה כבר היה הנוהל וההנחיה המחייבת באירופה, בישראל החליטו להתחכם. אתה מדבר עם שר משפטים, שום דבר לא קורה. אתה מדבר עם פקיד בכיר במשרד המשפטים, אז הם אומרים זה משרד הכלכלה. אתה מדבר עם משרד הכלכלה, הם אומרים זה משרד המשפטים. ללא שום בושה, בצורה מאוד מאוד מכוערת, הייתי אומר. במקום לקבל אחריות ברורה, יש נושא שנוגע למגזר העסקי, מטפלים בו. אז משרד הכלכלה בזמנו היה כל פעם אומר, תפנו למשרד המשפטים, משרד המשפטים היה מתחכם, עם כל מיני התפתלויות משפטיות מיותרות. אני מציין את הדבר הזה, משום שאני אומר, אני מקווה שאנחנו נדע לא להתנהג כך בעתיד. עד אשר אנחנו בכל אופן הגשנו הצעת חוק פרטית עם חבר הכנסת אלכס מילר. משרד הכלכלה קלט ויפנים, שזה כן באחריות שלו, משום שבסופו של דבר הוא צריך לייצג את המגזר העסקי בישראל. אבל העקרונות הברורים ביותר שאכן מגיע לסוכן כאשר מפסיקים את הסכם ההתקשרות לקבל פיצוי, על אף שהוא פרילנס, זה מה שאפשר לומר, אדם שהוא עצמאי, הוא לא שכיר של הספק, משהו פנים באופן לא, אבל מגיע לו לקבל פיצוי. מגיע לו לקבל פיצוי משום שיש איזושהי הגינות בעולם המסחר, הוא השקיע זמן, קשה לדעת כמה, לפעמים זה יכול להיות גם 10 שנים, 20 שנה,
הוא בונה שוק, הוא משקיע הרבה מאוד, נכון, הוא מרוויח, אני שום ספק, אבל הוא מייצר גם נכס עוני אמיתי למען הספק. ואז הספק שאומר לו, טוב, מספיק, בוא ניפרד, מקבל בעצם תשתית שנבנתה על ידי הסוכן, תשתית שהיא נכס עוני רב חשיבות, לא יכול להיות שיגיד לסוכן, go home, וזה נגמר העניין. וכשאנחנו עושים השוואה לסחיר, אז אנחנו יודעים שגם אם המעסיק יעשה הסכם עם סחיר, ויאמר לסחיר, בוא תעבוד אצלי, אבל אתה לא תקבל פיצויים, פיצויי פיטורים, למידה ואנחנו מפסיקים את העבודה, אלא זה תוקף חוקי, משום שהמעסיק נמצא בעמדת כוח, והרבה עובדים יהיו מוכנים לבוא ולעבוד גם תוך ביטול מפורש, אבל לא בכתב. על הפיצויים שלהם. חוק אומר, לא, אין דבר כזה, אתה חייב לשלם פיצויים, וזו הוראת חוק נכונה מעין כמוך. עכשיו, אותו דבר באשר לסוכן. ודאי שסוכן, כשרוצה לעבוד עם ספק בעל כוח, יהיה מוכן לחתום גם על ויתור של כל זכויות הזה שהן בהפסקת ההסכם. הרביטם יהיו מוכנים לבטל, אבל באה הדירקטיבה אומרת, לא, יש פה הוראה קוגניטיבית, הוראה מחייבת, אתה צריך לתת לו פיצוי. וזהו, וזה גובר על כל תנאי הסכם. וזה דבר הגון, ויש פה שני רכיבים, א', חישוב של סכום הפיצויים המגיע, על פי בניית השוק, ותק וכחשוב, וחוץ מזה גם כמובן זמן ההודעה המוקדמת. עכשיו, הסכם ההפצה הוא שונה מזה של הסוכן. הוא יכול להשתנות ממפיץ למפיץ, מספק לספק, וברור דבר אחד, המפיץ אינו פועל כסוכן או מי שמייצג את הספק, באופן המשפטי של הדבר. אבל הוא בהחלט מקבל על עצמו התחייבות ברורה לפתח שוק עבור הספק. הוא מפתח שוק, הוא מפתח את הנכס ההוני. הוא אכן קונה את המוצרים, הוא מוכר את המוצרים, במקרים מסוימים אולי ניתן את אפשרות אפילו להחזיר את המוצרים, במקרים אחרים יש פה סיכון מוחלט של המפיץ, הוא קונה את המוצרים באחריות מלאה שלו, לא מחר הפסד שלו, יש סידורים גם מסוג אחר שמרקחים את המצב הזה. יש גם מה שאנחנו יודעים, הסדרי קונסיגנציה מהסוג הזה. אבל בכל אופן, המפיץ בעיקרון הוא בונה את המותג של הספק. והמותג זה מה שמבדל את המוצר של הספק לעומת מוצרים אחרים. אני רק רוצה לציין במקרה הזה שבמדינת ישראל השתרבבה שגיאה תפיסתית, שחושבים שיש יבואנים בלעדיים. אין יבואן בלעדי על מוצר, אין דבר כזה. אם ניקח למשל לדוגמה נעלי ספורט, אז יש לנו לפחות 10 מותגים של נעלי ספורט. הבלעדיות אינה על מוצר, הבלעדיות היא על מותג, משום שהמותג מבדל את המוצר של ספק אחד לעומת מוצר של ספק אחר. ואין דרך איזושהי לפתח שוק אם אתה לא בונה את זה סביב המותג. אז המפיץ בונה את השוק עבור המותגים של הספק, והוא בונה את המותגים שלו בשוק מסוים בהשקעה האישית שלו, כמובן שהוא מרוויח, הוא לא עושה את זה בשבילו להרוויח, אבל יחד עם זאת, כאשר אומר לו באיזשהו שלב הספק אנחנו מפסיקים את ההסכם, אז הוא משאיר אחריו נכס הוני בעל ערך. ואז השאלה היא באמת איך המשפט מתקדם בנושא זה, לא רק מבחינת התכנים של ההסכמים, אלא גם במובן של הגינות כלפי המפיץ, כאשר מגיע הזמן שבו מסיימים את ההסכם. אני רואה בנושא הזה נושא מאוד מאוד מרכזי בכל מה שנוגע לנושא ההפצה. היו גם פסיקות שונות של בית המשפט, לא נעריך, הידע המקצועי כולו, כפי שאנחנו יודעים, יועבר לנו במהלך הדיון הזה, על ידי עורך דין גיל נדל, עורך הדין שוש רבינוביץ, וכמובן קרן חן סופר, שאני רוצה מאוד להודות לה גם עבור היוזמה של ארגון המפגש הזה. תודה לכולכם. אז תודה רבה אוריאל. גיל, לפני שנתחיל, רק מנהלות קטנות, כמו שאמרתי, זה וובינר מוקלט. כל מי שרוצה להציף שאלות לגיל ולשוש במהלך ההרצאה, יש לכם את האפשרות לעשות את זה בצ'אט, בסדר? אני אדגום את הצ'אט ואני אנסה להציף את השאלות. אנחנו מעל 60 פה, אז ככל הנראה לא נוכל להפריע הרבה, אבל אנחנו נרכז את זה. בסדר גיל? אז אנחנו נעשה כמה קטיעות אולי במהלך ההרצאה. בבקשה, אתה יכול להתחיל.
יש לכם בצ'אט, תציפו שאלות. אגב, מי שרוצה שהפוך אותו להיות פאנליסט ולהציף את השאלות ישירות, זה גם אפשרות. תודה. תודה רבה, קרן. אני מיד משתף את המצגת ואנחנו מתחילים. רגע, אנחנו שוב, כבר אנחנו הופכים את זה. רואים בסדר, נכון? רואים את המצגת בסדר? רואים מצוין. יופי. אז בוקר טוב לכולם, אני מאוד מאוד שמח להעביר את ההרצאה הזאת במסגרת הוובינר כאן בלשכת המסחר, שזה באמת בית פנטסטי עבור המגזר העסקי, עבור המגזר המסחרי, בכל פעילות, בפעילות המשקית, גם שירותים, גם טובין. אני באמת גאה ושמח לשמור על קשר ארוך, שנים עם הלשכה. ובואו ניכנס כבר לאובי הקורה. על מה, אני אציג את עצמי, אני עורך דין, אני שותף במשרד עורכי דין גולדפרב זליגמן, בתחום ההתמחות שלי בסחר בינלאומי, מכס, יבוא, יצוא, וספר לכם כמה שיותר יהיה פרקטי על דברים שאתם צריכים לדעת בעניינים הסכמים מסחריים בינלאומיים. על מה נדבר היום? נדון בשאלה מדוע חשוב לערוך הסכם בכתב. נדבר על עניינים מרכזיים בהסכמים מסחריים בינלאומיים, בלעדיות, יעדים, החזרות, אחריות, קניין רוחני ועוד ועוד סוגיות רלוונטיות. נדון בשאלה מתי ההסכם מסתיים, ונדבר גם על מה קורה במקרה של סכסוך. ואני מבטיח לכם, יהיה פרקטי ומעניין, ובואו נצא לדרך. מדוע חשוב לערוך הסכם בכתב? אז אני בטוח שאם אתם שואלים את עצמכם את השאלה הזאת, התשובה האינטואיטיבית תהיה התשובה הזאת, ההיבט הראייתי. אנחנו רוצים את ההסכם בכתב כהיבט ראייתי. כלומר, מניעת מחלוקות על מה שהוסכם בין הצדדים. שלא יהיה מצב, אם אני ספק בחול ואתם היבואנים, וסיכם ואנחנו נטען שאני טוען שסוכם על מפרט שהמשקל של כל יחידה לא יפחת מ-10 גרם, ואתם תגידו לי לא, סוכם שהמפרט של כל יחידה, המשקל לא יפחת מ-12 גרם, אז נריב בין 10 גרם ל-12 גרם, אז אם זה לא כתוב, אז אנחנו מתווכחים. לעומת זאת, אם זה כתוב, אנחנו לא מתווכחים. בסדר? זה ברור, זה טריוויאלי, בשביל זה לא, אני בטוח שלא חידשתי לכם כלום, כולכם מהמציאות מכירים את זה היטב, מוויכוחים על מה קורה כאשר לא סיכמנו על משהו. זה פשוט. אבל עכשיו אני רוצה לספר לכם על משהו שיש לו חשיבות כבר בצד המהותי, ההיבט המהותי, כלומר, לא רק ראייתי מה סיכמנו. וזה הנקודה הזאת שלי חשוב מאוד שתכירו אותה, וזה שמערכת יחסים עסקית בין צדדים לא נמצאת בוואקום משפטי. זה מאוד מאוד חשוב. כלומר, מצד אחד, עולם המשפט הוא לא פטרנליסט במובן הזה, שעולם המשפט לא יכול לייצר עבורכם את העסקה. כלומר, עולם המשפט לא יכול להחליט האם המחיר ליחידה יהיה 100, 200, 300 או 400. אם לא סיכמתם את זה מביניכם, העסקה קורסת. שום בית משפט, שום משפטן לא יוכל לבוא ולהגיד, המחיר צריך להיות כך וכך. אין, זה כל כך קרדינלי, זה כל כך בסיסי. אותו דבר לגבי כמויות. האם הזמנו קונטיינר, הזמנו משטח, הזמנו 10 קונטיינרים, גם את זה עולם המשפט לא יכול להשלים עבורכם. גם הספקה, מועד הספקה, מחר, בעוד חודש, בעוד חצי שנה, עולם המשפט לא יכול להשלים את זה עבורכם. זה מצד אחד. מצד שני, עולם המשפט לא רוצה לאפשר לטובת הסחר הבינלאומי, שבגלל שיש אי הסכמה בעניינים פעוטים, ההסכם ייפול ויקרוס. זאת אומרת, בואו נגיד שלא סיכמנו, כתבנו שהגוון של המוצרים שאני נותן לכם, של הרהיטים שאני מספק לכם, הוא בגוון כתום. אבל לא כתבנו איזה כתום, יש כתום בהיר, יש כתום כהה, יש כתום ביניים. האם העסקה תיפול בגלל שלא סוכם? כלומר, בוא נגיד, אני סיפקתי לכם עכשיו רהיטים בצבע כתום חלש, כתום בהיר,
ואתם קיבלתם את הרעיתים ואומרים, לא, זה לא מה שרצינו. עכשיו, יכול להיות שאתם תמי לב, וזה באמת לא מה שרציתם, יכול להיות שאתם לא תמי לב, ופשוט אתם רוצים להתנער מהעסקה, כי מצאתם סחורה יותר זולה, כי הלקוח שלכם נעלם, ואתם מחפשים המטלאות לברוח מהעסקה הזאת. כך או כך, השאלה היא האם במקרה כזה עולם המשפט יפיל את העסקה, כלומר, תלכו לבית משפט ותרצו לאכוף או לבטל את העסקה, או תלוי באיזה צד אתם נמצאים, לבית משפט יבוא ויגיד, סליחה, לא סיכמתם כלום, אז לכו מכאן, אני לא יכול לעזור לכם, או שבמקרה כזה עולם המשפט כן יבוא ויגיד, אני רוצה לעזור, לטובת הסחר הבינלאומי, שהרי בסופו של דבר, אם תהיה כזאת אי-וודאות, כזאת חוסר יציבות, אז כל אחד, הרי בואו, אתם יבואנים יצואנים, אתם מכירים את הפרקטיקה לא פחות טוב ממני, אף פעם לא מצליחים לסגור את הכל עד הסוף, תמיד יש איזה משהו שלא סגור. האם במקרה כזה נקבל מצב שבו העסקה תקרוס? אז זה עכשיו מה שאני אומר לכם, מספר לכם, מערכת יחסים עסקית בין צדדים לא נמצאת בוואקום משפטי, כלומר, פרט לעניינים הנקרא לזה, העניינים ה... קרדינלים שאמרתי, מחיר, כמות, מועד הספקה, הדברים האחרים, ואתן לכם כמה, שתי דוגמאות, הדברים האחרים לא נמצאים בוואקום, כלומר, יש ברירת מחדל, יש, תזכרו את מה שאני אומר, כי זה, תזכרו את זה טוב, יש איזה אח גדול שדואג לכם, ששומר לכם, איזה מטריה שנמצאת מלמעלה, רצפת ביטחון שנמצאת מלמטה, יש מישהו שישלים את הפרטים עבורכם. עכשיו תגידו, סבבה, מצוין, יש מישהו שישלים את הפרטים עבורכם. אבל אז אני אגיד, רגע, אולי השלמת הפרטים הזאת לא טובה לכם, אולי אתם לא רוצים את הברירת מחדל הזאת, אולי הברירת מחדל הזאת לא טובה. זה אפשרות אחת. אפשרות שנייה, הברירת מחדל הזאת טובה לכם. לשם כך אתם חייבים א' לדעת, מהי ברירת המחדל, ואם היא לא טובה לכם, אתם צריכים לבצע שלילה של ברירת המחדל. עכשיו, אני אתן לכם שתי דוגמאות, ואז בעצם משם אנחנו ניקח הלאה. מה המסגרת החקיקתית שיכולה להשלים לנו את ברירת המחדל הזאת, את אותה רשת ביטחון, את אותה מטריה? אז יכול להיות חוק החוזים הישראלי, אם אנחנו בעסקה ישראלית, וזה יכול להיות חוק מחר טובין בינלאומי, אם זה בעסקת מחר טובין בינלאומית. על חוק מחר טובין בינלאומי אני לא אדבר, כי עורך הדין שוש רבינוביץ' אחריי היא תפרט ותספר לכם על העניין הזה, אז אני לא אדבר על זה, רק תזכרו שיש ברירת מחדל שקוראים לחוק מחר טובין בינלאומי. הבטחתי לכם דוגמאות, נכון? בבקשה, קבלו שתי דוגמאות. אחד, ברירת המחדל של חוק מחר טובין בינלאומי הינה שעסקאות ייסגרו בתנאי FCA, כלומר, לא סיכמתם האם זה X-Works, או סיף, או פוב, או DAP, או כל דבר אחר. מה זה לא סיכמתם? יכול להיות שאמרתם נסכם בהמשך ולא סיכמתם. יכול להיות שיש אי בהירות, אחד רשם ככה, אחד רשם ככה, אמרתם נדבר על זה בהמשך, וזה לא נסגר. בסופו של דבר אין בהירות. ברירת המחדל היא FCA. FCA זה אומר שבעצם רוב מרכיב ההובלה חל על, התשלום שלו חל על הקונה. אז אם אתם המוכרים, אם אתם היצואנים, סבבה לכם, FCA זה טוב. אם אתם מקונים, FCA לא טוב לכם, כי רוב ההובלה עליכם. אז הנה, ברירת המחדל במקרה הזה, טובה לצד של המוכר. היא לא טובה לצד של הקונה, לכן אתם רוצים לכתוב משהו. עוד דבר אחד שנדבר עליו בהמשך, שנגיע לסעיפים בחוזה, החוק אינו מקביל את הפיצוי לנזק ישיר דווקא. יכול להיות גם אם נגיד, אני מוכר לכם מוצרים והסחורה לא הגיעה בזמן. כן, אז ונגרם לכם נזק, כי לדוגמה, אתם מופיעים, מציגים בתערוכה בינלאומית של מזון, ואני אמור בעצם לספק לכם המון דברים שהם יהיו הדוגמאות לתערוכה, ולא סיפקתי לכם את זה, וכל התערוכה נפלה, ובתערוכה הזאת אתם עושים את רוב המחירות שלכם להמשך השנה, ואני בעצם הפלתי לכם את כל התערוכה, אז אתם תרצו לתבוע אותי על הנזק העקיף, על אובדן הרווחים של השנה הבאה, אולי גם על פגיעה במוניטין, על זה שהייתי כמו אידיוט בתערוכה ולא היה לי מה לעשות, או שסגרתי את הדוכן. אני אבוא ויגיד, לא, אני רק רוצה לפצות אתכם מקסימום על שווי הסחורה שלא הגיע. החוק לא מגביל את הפיצוי לנזק ישיר דווקא, ולכן אם אתם יצואנים, אוי ואבוי, את ברירת המחדל הזאת היא איומה עבורכם, אתם רוצים לשלול אותה, אתם רוצים לכתוב שהאחריות תהיה מוגבלת רק לגובה מסוים. אם אתם יבואנים,
הקונים, סליחה, כלומר יבונים קונים, אז ברירת המחדל הזאת היא טובה לכם, מצוין, אתם חיים איתה בשלום, אתם לא רוצים לשנות אותה. יכול להיות אפילו שלא תרצו להגיד כלום, כי אם תכתבו שהספק חייב לפצות אתכם על מלוא הנזק, אז הספק יראה את זה, ואז יעשה איקס על זה, ותריבו על זה. אבל אם תשתקו, הוא לא ישים לב, אולי הוא לא, כלומר, הוא לא יראה משהו שיקפוץ למול העיניים איזה דגל אדום, הוא לא יעשה עליו איקס, והוא לא ילך אולי ויבדוק את ברירת המחדל והוא יגלה את זה. אז בקיצור, עד כאן רציתי להסביר למה צריך הסכם בכתב, למה כדאי שיהיה הסכם. עכשיו נתחיל לדבר על הסעיפים של ההסכם, אבל קודם כל בשלב הזה רציתי לספר לכם למה בכלל צריך הסכם בכתב. אז זה לא רק, לסיכום הנקודה הזאת, זה לא רק בגלל ההיבט הראייתי, שלא יהיה לנו משהו ששנוי במחלוקת, שהכל יהיה סגור, זה כמובן אחד, אבל שתיים, זה גם בגלל ההיבט המהותי, כי אנחנו לא רוצים שברירת המחדל תחול, כי היא לא טובה לנו, היא לא בהירה לנו, היא פועלת לרעתנו וכיוצא בזה, כפי שהסברתי. יפה. הגענו לשלב שהחלטנו באמת שצריך להיות הסכם בכתב, יש לנו הסכם בין מוכר לקונה, מפיץ, ספק, יבואן, יצואן, בלי שיש הסכם הפצה. אני אגע עכשיו בכל מיני סוגיות ונקודות חשובות שקשורות לעולמם של הסכמי מחר, הפצה, לפעמים זה יהיה יותר בדגש של הפצה, לפעמים זה יהיה יותר בדגש של מחר טובין, גם אם אני לא מפיץ בלעדי, אלא סתם מוכר וקונה, לא נוגע בנושאים של סוכנות, זה לא במסגרת של ההרצאה שלי היום, אני מדבר על מחר טובין, אני גם לא מדבר על מחר אספקת שירותים, אנחנו נמצאים בעולם מחר של טובין, מוצרים, זה המסגרת שלנו. אוקיי, אז בואו נדבר קודם כל על היבטי הבלעדיות, כן? הרבה פעמים, הרבה הסכמים, הצדדים מסכמים על בלעדיות. בואו נדבר על מהי הבלעדיות הזאת, מהי כוללת, מהי אומרת. אז קודם כל צריך להבין שאין חובה להעניק בלעדיות. ואין חובה, החוק לא מחייב, הנוהג לא מחייב, זה משהו שהצדדים הם יחליטו לסגור ביניהם. אפשר לתת בלעדיות, אפשר לא לתת בלעדיות. ואני רוצה לקחת את הדבר הזה כמקפצה. צריך להבין, אנחנו נמצאים במפגש הזה בעסקאות של B2B, business to business. אנחנו לא נמצאים ב-business to consumer, אנחנו לא נמצאים פה בדיונים של חוקי הגנת הצרכן, ודברים כאלה שהלשכה מתעסקת גם בהם, אנחנו לא נמצאים במסגרת שלנו, אנחנו נמצאים בביזנס טו ביזנס. משמעות הדברים היא שבעצם בהסכם שאתם חותמים עם הצד השני, בין אם אתם המוכר ובין אם אתם הקונה, אתם בעצם כמעט יכולים לסכם הכל. אם החוזה הוא מטרתו לא חוקית, אז הוא ייפסל. אם הוא קורא לביצוע עבירות, אז הוא ייפסל, אבל בגדול, אפשר לסכם הכל, אפשר לסכם מחיר זול, אפשר לסכם אספקה גדולה, אפשר לסכם בלעדיות ל-50 שנה, אפשר לסכם שסעיף בוררות יהיה בארצות הברית, או שהוא יהיה בפפואה ניו גינאה. אתם יכולים לסכם מה שאתם רוצים, זה הסכמת הצדדים. עכשיו, בגלל זה ביזנס טו ביזנס, גם אל תצפו יותר מדי, שאם יהיה לכם הסכם שלא התייעצתם כמו שצריך ולא קיבלתם ייעוץ משפטי מתאים וחתמתם על הסכם לא טוב, אז תגידו, אוי ואבוי, לכו לבית המשפט ותגידו, הצילו בית המשפט, תעזור לי, תציל אותי מהצרה הזאת, מהדבר הנורא הזה שנקלטתי אליו וזה. לא, בית המשפט לא יעזור לכם בצורה כזאת, כי אתם ילדים גדולים. אתם לא צרכן שהוא בא ואומר, הגוף הענק הזה, התאגיד המפלצתי הזה, השק אותי, ניצל את כוחו הגדול, לא היה לי בכלל אפשרות למסע ומתן, וכלל סעיפים מקפחים. לא. אנחנו נמצאים בחוזה בין צדדים, בין ילדים גדולים, בין צדדים שמבינים מה זה סחר בינלאומי, שהם יכולים להתייעץ, הם עסקים, הם ביזנס, הם לא קונסיומר, הם לא אינדיבידואל. ולכן במקרה כזה, אם אתם לא מתייעצים, בגדול, תבואו בטענה אל עצמכם אחרי זה. בסדר? זה צריך להיות נקודת המוצא. לא יהיה איזה מישהו שיבוא ויעזור לכם ויגיד לכם, אוי באמת, לא בסדר מה שקרה פה. זה, אל תצפו לזה. טוב, אז קודם כל אמרתי, אין חובה להעניק בלעדיות. אוקיי, בואו נדבר על יש בלעדיות. מהו, מה הם נקודות שכדאי לשים אליהם לב
בהיבטים של הסכמי בלעדיות. מה הם בעצם הנקודות? מרכיב ראשון הוא המרכיב של היקף המוצרים שלגביהם אתם נותנים או מקבלים את הבלעדיות. כן? לגבי אלו מוצרים תוענק זכות ההפצה הבלעדית. האם לכלל מוצרי הספק או רק לרשימה מסוימת? ומה יקרה עם הכנסת מוצר לקו המוצרים של הספק? האם הוא ייכלל אוטומטית במסגרת ההסכם או לא? יש לזה חשיבות גדולה, וראיתי, נתקלתי בחוזים משני הצדדים, שפתאום מוצר אחד לא נכלל בבלעדיות, ואז אתם מגלים כתור יבואנים, מפיצים בלעדיים, שכפי שאמר אוריאל מקודם, השקעתם במותג, ופתחתם את השוק פה בארץ, ובניתם שוק נהדר, ופתאום אתם מגלים שמוצר אחד של הספק הזה מיובא על ידי מישהו אחר. ולא רק זה, לא, אני מדבר תכף על יבוא מקביל, אבל לא ביבוא מקביל, הספק בריש גלי מוכר את זה ליבואן הזה. ואז אתם אומרים לו, תגיד, איך זה יכול להיות? מה זה? הוא אומר, חבר'ה, יש טבלה, יש מוצרים, זה לא מופיע בטבלה. אז אתם צריכים לדאוג שהטבלה הזאת תהיה מעודכנת. ואותו דבר מהצד השני, הם ספקים ותחליטו כמה רחב אתם רוצים לתת את זה. צריך לתת גם התייחסות להכנסת מוצר חדש לקו המוצרים. הרי היום חותמים על ההסכם ביוני 2021. ההסכם הזה נגיד הוא בתוקף לשלוש שנים. נדבר על תוקף בהמשך. אז ההסכם הוא בתוקף לשלוש שנים. הספק בשנה הבאה יוציא מוצר חדש, דגם חדש, מודל חדש, לא משנה. אתם רוצים שגם לזה תהיה בלעדיות, אבל לא יכלתם לצפות את זה כי זה עוד לא היה, אז אתם כדאי מאוד שתכניסו בתוך ההסכם סעיף שבא ואומר שכל הכנסת מוצר חדש הוא ייכלל אוטומטית במסגרת ההסכם. אני אומר את זה לכם כרגע כתור יבואנים, מי שהוא מוכר אז שיעשה הפוך, כן? יחשוב הפוך ויחליט אם הוא רוצה לתת את זה או לא רוצה לתת את זה. אז זה המרכיב הראשון, היקף המוצרים. מקרה פרטי של הדבר הזה, הם מוצרי private label, מותג פרטי. האם אתם כתור יבואנים, כתור מפיצים, רוצים לאפשר private label שיסופק שלא באמצעותכם? זאת אומרת, אתם מייבאים את המותג הרגיל, את אני יודע מה, את הסוג המזון הרגיל עם המותג של החברה המצוינת. עכשיו, הם עושים לאיזה רשת קמעונאית, מוכנים לעשות private label, כי הרשת הקמעונאית נותנת הזמנה גדולה. ה-private label הזה לא מתחרה ראש בראש, זה לא אותו מותג מצד אחד כמו שלכם, כלומר אתם תגידו אני מותג 333 ובפרייבט לייבל ברשת הקמעונאית זה נמכר עם הפרייבט לייבל של הרשת הקמעונאית, אז הם לא נפגשים המותגים, אבל בסופו של דבר אתם באים ואומרים בואו, קודם כל צרכן חכם יכול לראות מי היצרן, דבר שני בואו זה מתחרה בי, בסופו של דבר אני אמור להגיע לעמוד ביעדים מסוימים, לדבר עוד רגע על יעדים, ופתה נוגס בי מהצד השני, אז שימו לב, אם אתם כתור מפיצים, יבואנים, רוצים לסגור את הפרייבט לייבל, צריך לכתוב את זה. לא כתבתם? לא מופיע. אף אחד לא יעזור לכם. זה לא כתוב בשום מקום, אלא אחרי זה תבוא ותגידו, לא הבנו לו זה, על זה נאמר, כמו שהבן שלי אומר, בעיה שלכם. זה התשובה, לא יהיה שום דבר, אתם נשים גדולים. נקודה הבאה, המרכיב השני של בלעדיות זה כמובן המרכיב הטריטוריאלי. כלומר, צריך כמובן לסגור מהי אותה טריטוריה שבה תואנה לקבל עדיות. ישראל, כולל שטחי הרשות הפלסטינית, לא כולל, אנחנו רוצים גם את ירדן, אנחנו רוצים עוד מדינות, צריך לסגור את הטריטוריה, כן? זה חשוב מאוד, שבעצם אתם ממונים כמפיץ בלעדי בטריטוריה הזאת, והספק לא יכול, לא רשאי במסגרת ההסכם, למנות מפיץ אחר, נציג אחר בטריטוריה הזאת. אז זה המרכיב השני. גיל, רגע, אנחנו נעצור שנייה, בסדר? כן. בנושא של בלעדיות, שתי שאלות שהתעוררו לא מעט ליבואנים פה, שאני אשמח ש... אז רגע, קרן, יש לי עוד שלוש נקודות של בלעדיות. ברגע, אז עוד יש לנו, זה עוד שקף אחד של בלעדיות, נדבר עליהם, וככה יהיה לנו תמונת מבט מלאה על כל היבטי הבלעדיות. המרכיב השלישי של הבלעדיות זה תקופת הבלעדיות. לכמה זמן תוענק תקופת הזכות הבלעדיות, ומה יקרה בתום התקופה. זה חלק מתקופת ההסכם שאנחנו נשוחח עליה. אז זה גם דבר שצריך להסדיר אותו, לא מספיק רק להגיד מהי הבלעדיות, מה כלול בה ובאיזה אזורים, אלא גם לכמה זמן. המרכיב הרביעי הוא הסימטריה
שבבלעדיות. כלומר, האם אנחנו מבקשים סימטריה, כן? סימטריה זה מושג שעלה לאחרונה רבות בכותרות, גם בהסכמי הפצה ובמחר יש עניין של סימטריה. כלומר, האם גם אתם רוצים שאתם תהיו, הספק מבקש מכם, שאתם תהיו המפיץ שלו, ושהוא לא ימכור למישהו אחר, אבל אז השאלה היא, האם הספק יגיד לכם, אוקיי, אתם מייבאים עכשיו כלי עבודה, אתם מפיצים כלי עבודה רק שלי, אתם לא יכולים להפיץ כלי עבודה גם של מוצר אחר. שואלים אותי מה נהוג, הכל נהוג. יש מקרים כאלה, יש מקרים כאלה, הכל תלוי בשאלה של ההסכם המסחרי שאתם מגיעים אליו, רק אני אומר, תשימו לב לנקודה הזאת של סימטריה, כי אם אתם רוצים לסגור אותה, צריך לכתוב. מה שלא כתבתם, לא יחול. אני יכול להגיד לכם, ואני מניח שגם גם, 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 גם עורך הדין של שרבינוביץ' תספר על זה בהמשך, גם האח הגדול שקוראים לו חוק מחר טובין בינלאומי, לא סוגר את כל הפינות. ואני יכול להגיד לכם שכל נושאי הבלעדיות, חוק מחר טובין בינלאומי לא מטפל, לא מטפל בהם בכלל. אז לא סגרתם, לא, מה שלא כתוב לא קיים. זה פחות או יותר מה שיקרה. והמרכיב החמישי והאחרון בנושא הבלעדיות, שהוא מאוד חשוב, זה נושא ההתמודדות מול היבוא, מול יבוא מקביל. יבוא מקביל, בוודאי במדינת ישראל, הוא חוקי ולגיטימי לגמרי, וגם מקבל רוח גבית מצד הפסיקה, כולל פסיקת בתי משפט העליון. המשמעות היא שבעצם הבעלות, הזכות להפיץ את המותג, הבעלות במותג היא של הספק, היא לא של המפיץ פה בארץ. ולכן, אם בסופו של דבר היה מישהו, מבואן מקביל, שקנה את זה מיד שלישית בחול, מאיזה עודפים, מסטוק, מרשת, מצד ג', אתם לא יכולים למנוע את זה, וגם לא היצרן, הספק שלכם לא יכול למנוע. מה שכן, וזה תלוי בחקיקה, בחקיקות שונות, גם בישראל, גם באיחוד האירופי ובמקומות אחרים, אתם יכולים להכניס סעיף בהסכם ביניכם לבין הספק, שבא ואומר, הספק מתחייב למכור רק לי, ואסור לו למכור לגורם אחר לישראל, או לצד ג' אחר, שהוא יודע שהוא ימכור את זה לישראל. באותה מידה, גם הספק אוסר עליכם, או עשוי לאסור עליכם, לעשות ייצור מחדש, re-export, של המוצרים שלכם, מחוץ לטריטוריה, כלומר, אתם נגיד כיבואנים בלעדים לישראל, יש לכם יעדים שצריכים לעמוד, אתם רואים שאתם לא תצליחו, אז מה אתם עושים? אתם עושים המון כמות, וחלק מזה אתם עכשיו תעשו re-export לטורקיה, ששם אתם לא מפיץ בלעדי, ואז אתם ככה תפגעו במפיץ הבלעדי האחר של אותו יצרן שנמצא בטורקיה. אז יש סעיפי בלעדיות שיכולים, שכמובן קיימים בחוזים, שסוגרים את הפינות האלה. כלומר, מצד אחד, יש התחייבות של הספק, של הטריטוריה למכור רק למפיץ הבלעדי ולא לגורם אחר, מצד שני, או בהמשך לכך, יש גם התחייבות של המפיץ בטריטוריה לא לעשות re-export של המוצרים לטריטוריה אחרת, וכמובן יש הימנעות מלמכור לצד שלישי במידה ואתה יודע או עלול לדעת, סיוע במקרים כאלה וכיוצא בזה. אבל בסופו של דבר, אם הגיע לפה יבוא מקביל שלא נרכש ישירות מהספק, אלא כנו אמרתי מיד שלישית, יד רביעית, סטוקים, דברים כאלה, במדינת ישראל יבוא מקביל הוא יבוא חוקי, הוא יבוא לגיטימי, ובעצם לא תוכלו לחסום את היבוא המקביל הזה, לא ינתן לכם גב מבית המשפט. יש פה עוד הרבה ניואנסים, אבל במסגרת הזמן הזאת לא ניכנס עליהם. אז קרן, בבקשה עכשיו שאלות ונעבור אל הנושא הבא. אז במרכיב החמישי באמת זו סוגיה שמתעוררת המון, אז נתת לזה קצת מענה, אבל באמת לנסות להבין עד כמה אפשר להגביל, כי הרבה פעמים יבואנים פונים אחרי שכבר יתברר להם שזה דרך מחיר בצד שלישי ביבוא מקביל, אז אתה אומר שניתן לנסות להכניס את זה בסעיף הסכם, אם הספק יודע, אני מביא לידיעתו שאותו לקוח שלו ממשיך למכור את זה בשרשרת הפצה לישראל. אפשרי להכניס תנאיה כזו. נכון, תנאיה כזאת אפשר, והספק יצטרך לסייע, אבל בסופו של דבר אין לספק שליטה על זה שנגיד, הם כימונאי גדול, נגיד הספק נמצא בארצות הברית, ורשת כימונאית גדולה קנתה את זה לקנייה בשוק המקומי האמריקאי, וחלק מזה החליטה למכור לחול, אז הספק יכול לשים סעיף בהסכם שאוסר עליה לייצא, אבל יכול להיות שאם זה ברשת מקומית, הוא אין סעיף כזה, ואז אין מה לעשות,
הרשת הזאת מייצאת את זה כדין, היא לא גורמת לשום הפרת חוזה בין הספק לבין המפיץ הישראלי, מייצאת את זה, ופה אין לזה מענה. עכשיו יכול להיות נגיד, וזה מה שקורה הרבה ביבוא מקביל, נגיד שהרשת, או אותו, נגיד בארצות הברית, יש לה מפיץ בתוך ארצות הברית, שהוא באמת חתום על הסכם שהוא אסור לו לעשות בכלל ייצוא של המוצרים האלה מארצות הברית לישראל. כן, יש הסכם, אבל הוא באמת לא עושה את זה. הוא מוכר את זה לעוד מגרש או לעוד חנות או לעוד מחסן או לעוד נקודת מחירה כזאת או אחרת, ומשם עושים ייצוא. זהו, אי אפשר לעקוב אחרי השרשרת, ולכן היבוא המקביל קיים ופורח ועולה. צריך להבין, אפשר לעצור את זה, להגביל את זה, אפשר, לא נקרא לזה להגביל את זה, אפשר להקטין את זה, אי אפשר לעצור את זה, וגם בתי המשפט בסופו של דבר לא יאפשרו ליבוא מקביל כזה, לא יאפשרו לחסום אותו. בתי המשפט רואים את זה, אני אחדד, הרי זה נמצא פה, יש פה שני דברים על כפות המאזניים. מצד אחד היבואן הבלעדי, המפיץ הבלעדי, בא ואומר, אני בניתי פה את המותג, אני עשיתי את המוניטין, אני נותן שירות, אני מוודא שהמוצר הזה הוא תקין ועומד בכל הסטנדרטים הראויים, ופתאום בא לפה איזה טרמפיסט שרוכב על מאמצי השיווק שלי, על בניית השוק שלי, אולי הוא מביא אפילו מוצר שהוא מוצר אותנטי, לא מזויף, אבל הוא נחות יותר, פחות טוב, גרייד אחר, והוא בעצם טרמפיסט עליי. מצד שני, אומר הצרכן, זה טוב לי, תחרות טובה לי, עד היום הרווח של המפיץ הבלעדי היה מאוד מאוד גדול, ברגע שכנסה תחרות, מחירים ירדו. אז זה בעצם האיזון בין מצד אחד, תמיכה באותו, במגזר העסקי שמוביל את השוק ופותח את השוק ובונה את השוק, לבין טובת הצרכן שכן רוצה את התחרות, ועל האיזון הזה בעצם בית המשפט נמצא, והוא הכריע לטובת התחרות, הוא הכריע לטובת הצרכן. שזה בדיוק עונה על השאלה שאנחנו נשאלים פה בצ'אט, האם אפשר למנוע מהיבואן המקביל לשווק את התכשיר בטענה שהוא יודע שאנו יבואנים בלעדיים? תשובה היא, אני מבינה שלא. נכון, תשובה היא לא, ואם תלכו לבית משפט, בנסיבות השאלה הזאת הכללית, תלכו לבית משפט ותבקשו צו מניעה, הסיכוי שלכם להצליח הוא נמוך מאוד. וגיל, עוד שאלה שמראש עשיתי, לגבי אתר אינטרנט, נכון שזה לא עולם צרכני, אבל עדיין יש ספקים שכן עובדים גם באתרים אינטרנטיים בהספקה, והשאלה היא, אם זה מקובל להתייחס לזה, בינתן שאני כן קיבלתי בלעדיות, אבל אני יודעת שלספק יש איזשהו אתר אינטרנטי, ובטח שהיבוא האישי היום הוא קיים, אם מקובל להתייחס לזה במובנים של בלעדיות? את רוצה שמה, שהצרכן לא יוכל לקנות ישירות מהספק בארצות הברית? יש איזושהי דרך להתייחס לעולם של קנייה אינטרנטית, כן. אני יחסית, זה לא... זאת אומרת, אני אומר, איך יהיה אפשר בכלל לעשות? קודם כל הספק... לחוף את זה, כן. זה עוצר את כל הפעילות האינטרנטית שלו. שתיים, איך את עוצרת את זה? זאת אומרת, מה, תדרשי עכשיו מה... הרי תדרשי מהספק שהוא יבדוק את הכתובת IP, מאיפה נעשה הזמנה, הרי נגיד שהוא לא ימכור לישראל, הרי היום כל אחד בלחיצת כפתור יכול לקבל כתובת אמריקאית. אז ובשנייה פתרנו את כל, עקפנו את כל העניין הזה, אז אני לא רואה לזה היבטים פרקטיים שקיימים. אוקיי, תודה. ורק עוד שאלה, בתום תקופת הבלעדיות, האם אפשר להרחיב מה קורה בתום תקופת הבלעדיות, מה מקובל? לא כל כך הבנתי מאיזה בחינה מה מקובל. אני אחדד את זה בנושא של סעיף סיום ההסכם. נגיע לסיום ההסכם ואז זה יתחבר ביחד. מצוין. אוקיי, ממשיכים. אז זאת נקודת הבלעדיות, בואו נעבור לנקודה הבאה, שהנקודה הבאה היא יעדי רכישה. הרבה פעמים, במסגרת הסכמי בלעדיות, מקובל מצד המוכר, הספק, להציב יעדי רכישה. מהסיבה שמתן זכות הפצה, אינה דבר קל ערך, הרי בסופו של דבר, ותחשבו על כל המותגים הגדולים שאנחנו רואים פה בכל תחום שהוא, לא משנה אם זה רכב, מזון, הלבשה, אלקטרוניקה, מי יבואן שהוא מפיץ בלעדי של מותג מסוים, זה נכס. זה נכס, זה זכות כלכלית בעלת משקל גדול מאוד, שמאפשרת לאותו יבואן לתת פעילות מסחרית יפה ולהרוויח יפה. אומר הספק, אוקיי, בסדר גמור, אני נותן לך זכות הפצה, אבל בוא, אני הרי מגביל את עצמי במשהו, נותן לך זכות הפצה, בין אם היא בלעדית ובין אם היא לא בלעדית, אני עדיין נותן לך משהו,
מה אתה נותן לי בתמורה? אני לא רוצה רק בתמורה את זה שאתה תשלם לי את המחיר שסיכמנו ותקנה ממני. אני רוצה שתתחייב לי ביעדי רכישה שנתיים. וזה אני עכשיו אומר בעיקר למוכרים שביניכם, כן? למוכרים שביניכם, שבהחלט מקובל בהסכמים מסחריים כאלה לקבוע שהיא עמידה באותם יעדים שנקבעו, תאפשר לספק לסיים את הסכם ההפצה, או לפנות לממפיס נוסף, סליחה, ועוד סנקציות כאלה. כלומר, בעצם בא המפיץ, לצורך העניין עכשיו אתם, לא מפיץ, הספק, עכשיו אתם הספק בדוגמה שלי. אתם אומרים למפיץ, שמע, בוא, אנחנו יודעים לך, אנחנו לא מוכרים למישהו אחר בטריטוריה הזאת שלך, מוכרים רק לך, אבל אנחנו מצפים שאתה תעשה רכישות בהיקף כזה וכזה וכזה. אם לא, אז תודה רבה, נחפש מישהו אחר שיעשה רכישות הרבה יותר בהיקף גדול יותר. אז בהחלט זה משהו שמקובל, זה משהו שמופיע בהסכמים. הרבה פעמים אני מטפל כבר, וממש, זה שאלות שכל הזמן שואלות, שאתם המפיץ הבלעדי, והרבה פעמים קורה שבאים למפיץ הבלעדי, לספק, גורמים אחרים מהארץ, ואומרים לו, תשמע, המפיץ הבלעדי שלך, הביצועים שלו הם כאלה וכאלה, אנחנו יכולים להגדיל את הביצועים, אנחנו יכולים לקנות הרבה יותר, אנחנו יכולים למכור בטריטוריה הרבה יותר. ופעמים רבות זאת הסיבה שספק מחליף מפיץ. ברוב הפעמים זה לא כי המפיץ רימה אותו, כי ביחסים של הפצה התרמיות לא קיימות. כי אם אתה תרמה אז מיד יזרקו אותך מהשוק, מהחוזה, כן? זה, אנחנו לא נורים על זה. אבל זה מתעורר עקב חוסר סביעות רצון, נכונה או מדומה, מצידו של הספק, על אי עמידה ביעדים של המפיץ. לפעמים הדיאגנוזה היא נכונה, יש באמת ביצועים לא טובים, אבל לפעמים השוק קשה, נכנס עוד מותג אחר, ירידה בביקוש באותה תקופה בגלל אירועים כאלה ואחרים, אז זה אפשרות אחת. לפעמים באמת כי המפיץ לא חזק מספיק, לא עשה פעילות שיווק כמו שצריך, לא עשה פעילות פרסום, לא עשה קמפיינים, כל מיני דברים כאלה ואז הוא נפל. אז צריך בהחלט, צריך להגדיר בהסכם מה יגרום, כאילו מה יהיו אותם אירועים שיבילו לסיום, נקרא לזה הסכם ההפצה, האם יינתן צ'אנס נוסף, האם, מה יקרה, איך זה, כי אני כבר אומר לכם, זה מוקד רב מאוד של סכסוכים בין צדדים, אי עמידה ביעדים. הרבה פעמים, ואנחנו הרי מדברים פה על העולם האידיאלי, במובן הזה שאתם שומעים עכשיו את ההרצאה של לשכת המסחר, ואתם באמת משפרים את ההסכמים שלכם ורוצים שזה יהיה מדויק. הרבה מקרים מגיעים אליי שאין בכלל הסכם כזה, יש איזה מייל שמינה אותי להיות מפיץ בלעדי ואיזה סיכומים קטנים. כאשר הדברים לא מסוכמים, אז מצד אחד, אם אתם כמפיצים נקרא לזה, ההתחייבות שלכם יותר גמישה, יותר רופפת, כי לא הכל כתוב, מצד שני גם האפשרות לזרוק אתכם, כלומר להפיץ, להפסיק את הסכם ההפצה היא גם גדולה. זאת אומרת, יש יתרונות בלא לסכם ויש יתרונות בלסכם. אתם צריכים להכיר את המקרה שלכם. אתם רואים פה את הפרמטרים, תרשמו את כולם, תחליטו מה אתם רוצים לכתוב ומה אתם לא רוצים לכתוב. שוב אמרתי, זה B2B, אתם ילדים גדולים, אתם יכולים להחליט מה שאתם רוצים. בואו נדבר, נתקדם הלאה. בואו נדבר עכשיו על הצורך להגדיר את חיובי הצדדים. כן, אז הטריוויאלי כמובן, שהמפיץ מתחייב לקנות את הסחורה, בסדר? זה ברור, זה יופיע, אין ספק. וניקח מקודם, יש גם התחייבות של עמידה ביעדים, אז זה כבר אמרנו. אבל יש עוד דברים שצריכים לחשוב עליהם. למשל, האם הספק רוצה להציב כלפי המפיץ, הקונה, גם מטלות מסחריות נוספות, פעולות שיווק במדינת היעד, קמפיינים פרסומיים, הקמת מערך תמיכה, מתן אחריות וכולי. אם אתם, אני פונה אליכם כרגע כתור הספקים, אם אתם רוצים שמשהו מזה יקרה, אתם צריכים לכתוב את זה, אתם צריכים לציין את זה, אתם צריכים לפרט מה הציפיות, מה אתם רוצים שהוא יעשה, איזה דיווחים אתם רוצים שהוא ייתן לכם על פעולת שיווק, מה אתם רוצים אולי להשתתף איתו בקמפיין פרסומי, אתם רוצים לדרוש ממנו שהוא יהיה לפחות בשתי תערוכות, אתם רוצים שהוא ייתן חסויות, אתם רוצים שהוא יהיה קמפיינר ראשי באיזה מרוץ ריצה, אתם רוצים משהו, אתם צריכים לכתוב את זה,
לא תכתבו, לא יהיה. ואני רוצה לחדד, אני אומר, הדברים האלה צריך לפרט אותם, ובחוזים מקובל לפרט אותם. יש איזה סעיף כללי בחוזה, ויש איזה נספח, הרבה פעמים זה בנספחים, שממש יש דרישות של מה אני כתור ספק מצפה ממך מהמפיץ, וגם מה אתה מדווח לי, ואיזה ביקורות אני עושה, וכיוצא בזה. מן העבר השני, גם הגדרת חובתו של הספק. הגדרת חובתו של הספק, זה כמובן עמידה בזמנים, התחייבות למפרט, יכול להיות תמיכה בקמפיינים, כמובן מה אתם מצפים מהספק שלכם, וצריך לכתוב את זה, או בנספח או בחוזה. כלומר למשל, ואני חושב שיהיה לנו תכף עוד שקף שידבר על זה, זה תהליך ביצוע הזמנה. כלומר, אתם שמים הזמנה, תוך כמה זמן הוא צריך לספק לכם את הסחורה ממועד ביצוע הזמנה. כדאי לכתוב את זה, אחרת לשים לכם הזמנה והוא יגיד, טוב, יש לי עכשיו מחסור. אין לו מחסור. יש לו פשוט לקוח במדינה אחרת שמשלם יותר מאשר אתם משלמים. הוא לקוח חשוב יותר. אז הוא שם אתכם בצד ונותן למישהו אחר. אם אתם רוצים שהתהליך יהיה ברור, אתם צריכים להגדיר אותו, תוך כמה זמן ממועד הזמנה הוא מאשר לכם אם יהיה. האם הוא מתחייב לכם, נגיד אתם באים ואומרים, אנחנו רוצים שתתחייב לנו, שאתה מספק לנו מכל דגם, ולא שתגיד, אני רק נותן לכם את הדגם הראשון, הכי פחות טוב נגיד, ודגמים אחרים אני נותן לכם במשורה, כי במדינות אחרות אולי רוצים את זה יותר. צריך להסדיר את חובתו של לספק, חובתו לעמוד בזמנים, חובתו למפרט, חובתו לכמויות מצד הספק. אתם כמפיצים צריכים להגדיר את זה בתוך החוזה. עכשיו, זה יכול להיות בחוזה עצמו, זה יכול להיות כנספח, זה כבר טכניקה לחלוטין, אבל תהיו מודעים אל הסוגיות האלה. גם חומרים שיווקיים, נכון גיל? כן, גם חומרים שיווקיים, למשל בהחלט, בהחלט אתם רוצים שייתן לכם פליירים, שייתן לכם מדריך למשתמש, שייתן לכם זכות לשים את, זה נראה בקניין רוחני, זכות לשים את הלוגו שלו על כרטיס הביקור, בוודאי, כל מיני תמיכה טכנית, אולי אתם רוצים שמדי פעם מומחה, למשל, הצגנו חברת מעליות, למשל, אז אני רוצה מדי פעם, שכאשר אני הולך למכרז, ואני מציג איזה מכרז, אני רוצה שגם מומחה מהמהנדס הראשי של החברה מחול, יבוא לפה וישתתף איתי בתוך המכרז. אז כן, בוודאי, צריך להגדיר את הדברים האלה, וזה באמת נקודה חשובה מאוד. אז זה הגדרת חיובי הצדדים. עכשיו אני רוצה לעבור אל משהו טריוויאלי לגמרי, אבל זה צריך להיות כתוב שם. אז סליחה גיל, אני שוב קוטעת לשתי שאלות קטנות. אחת, אולי תדון בה בהמשך, מה מקובל בנושא של דרישות הרגולציה המקומית? על מי חלה לרוב בנוהג החובה לוודא שבאמת המוצר עומד בכל דרישות תקינה וכדומה? שאלה שנייה, אומרים ככה, יש ספקים באירופה שעומדים על כך שההסכמים יהיו לתקופה שלא עולה על 3 שנים, בטענה שיש חקיקה באירופה שאוסרת על תקופה בהסכם שלא עולה על 3 שנים, ולאחר מכן ידונו בהמשך. השאלה אם ידוע לך אם אכן יש הגבלה כזו בחקיקה באירופה, ואיך מתגברים על ה... טוב, הדרישה אנחנו נמשיך אחרי זה, את השאלה השנייה. טוב, אז לגבי אירופה אני לא יודע. אני לא אגיד תשובה שאני לא יודע, אז אני לא יודע. לגבי רגולציה, מיד אני אדבר, זה מתחבר לי פה בנושא הזה של קיום חיובי הצדדים. אז שאני כותב, זה טריוויאלי, כן? זה שקף כל כך טריוויאלי, אבל מרוב הטריוויאליות שלו, לפעמים לא רושמים אותו. אז לכן אני מדגיש אותו. קיום חיובי הצדדים, זה כמובן צריך מסירת הטובין. החיוב הבסיסי של הספק זה למסור את הטובין, צריך לכתוב, להסדיר את זה, באיזה תנאי המחר, FOB, FCA, CNDF, DAP, לא משנה מה, אבל צריך לכתוב את זה איפשהו, לא תכתבו את זה, זה לא יהיה. אז לכתוב את כל מי נוסע בהובלה, מי בביטוח, ואיפה מקום המסירה של הטובין. צריכים להסדיר את זה, צריך לכתוב את זה. מסירת המסמכים, אנחנו מדברים על נושא של תשלום באמצעות אשראי דוקומנטרי, או cash against documents, או כל דבר אחר. איך זה קורה? צריך להסדיר את זה בתוך החוזה. הרבה פעמים זה בנספחים, כלומר, הורים סעיף, התשלום יהיה בשיטה של 30% העברה, ועוד 70% כנגד הצגת שטר מטען, תק שטר מטען. צריך לכתוב את זה, לא תכתבו את זה, זה לא יהיה קיים. אתם רוצים אשראי דוקומנטרי,
שככה זה יהיה השיטה, תכתבו, ואתם יכולים לכתוב איזה בנק אתם רוצים, איזה בנק, עם איזה בנק אתם עובדים, מי יהיה הבנק הפותח, אתם לא רוצים שהבנק הפותח יהיה כל בנק, אם אתם הספקים, זה צאו איזה בנק קיקיוני שמי יודע מהו. את הדברים האלה צריכים להסדיר. אותו דבר מה שאמרתי מקודם, ארגון ההובלה והביטוח, צריך להסדיר את הדברים האלה, את כל העניינים האלה, צריך להסדיר אותם בתוך ההסכם. זה יותר טכני מאשר משפטי, זה יותר טכני, אבל בגלל שאני נמצא ממש שאני רוצה, ניסיתי במצגת הזאת לתת לכם סוג של צ'קליסט של על מה צריך להקפיד, כי אנחנו בעולם פרקטי, אנחנו לא בעולם האקדמי, בהרצאה האקדמית, עכשיו אנחנו בהרצאה פרקטית, אז ברמת הצ'קליסט הזה, זה צריך להיות כתוב. והדבר האחרון, וזה מתחבר קרן, שאת הרגולציה זה סיוע בהעמדת מידע זמין. ולפה נכנס עולם הרגולציה. מקובל בסופו של דבר האחריות על העמידה ברגולציה של מדינת היבוא, נגיד, ניקח יבוא מארצות הברית לישראל, בסדר? אז האחריות של העמידה ברגולציה הישראלית היא מצד היבואן, היא לא מצד המוכר. המוכר לא מכיר את הרגולציה, המוכר לא יודע מה הרגולציה, ותחשבו שהוא מוכר לישראל ולניגריה ולדנמרק ולניו זילנד. כל מדינה והרגולציה שלה, הוא לא זה. מה כן? אז תגידו יופי, הוא ישלח לי ממוצר שלא עומד בתקן, או לא עומד בדרישה כזאת או אחרת, ואז נפלנו. ואז נפלנו, מה נעשה? יש ציור פרי על מוצר שאין לא מכיל פרי. כן, לפי התקן הישראלי, אי אפשר לעשות את זה לפי 1145. לפי האמריקאים אפשר לעשות את זה. אז מה נעשה? איך נקרא למוצר חלב קוקוס? חלב קוקוס, זה אפשר לקרוא לזה בארצות הברית, אבל בישראל יש הוראה ברורה. ב-1145 ובתקנים, אז מה נעשה? לכן, מה עושים פרקטית? וזה הדרך, והגיונית, אני לא ממציא פה שום גלגל. אתם צריכים, כתור לקוחות, אם אתם היבואנים, המפיצים, להעביר את הדרישות של הרגולציה מראש, אתם צריכים להכיר אותה להעביר, ולבוא ולהגיד לו, בחוזה, אנחנו נעביר לך את הוראות הרגולציה, אתה מתחייב שהמוצר יעמוד בהוראות הרגולציה לפי איך שאנחנו מעבירים אליך. ואז הוא יכול לבוא ולהגיד, לא רוצה, לא טוב לי, אני לא יודע לייצר את זה. לא הולך לייצר, התקן הישראלי, באמת, כל הכבוד ללשכת המסחר שעשתה ועושה מהלכים גדולים, שהתקינה לא תהיה מחסום סחר, אבל עדיין יש, וזה יורד לאט, זה יורד לאט לאט, זה מהלך, אני זוכר עוד עם אוריאל, עוד אני שמעתי טוריאל בשנת 2005 או 6, עם מהלכים אל הדברים האלה, ובאמת זה הצליח גם בחקיקה, גם בפרקטיקה, אז התקינה כחסם רגולציה יורד. אבל עדיין יש מקרים, יש איים, שהתקן הישראלי, המחוקק הישראלי, חושב שהוא יותר חכם מאמריקאי ואירופי, ועושה איזה תקן כלאיים מוזר, שהוא מיוחד. יבוא הספק אמריקאי ויגיד, תודה רבה, לא מספק לך, לא מייצר לך מוצר לפי התקן הזה. לא מייצר לך, לא יכול לספק לך. בסדר, אבל בהסכם תפרטו, או במסע ומתן כבר, וברגע שזה מבשיל, הוא אומר, כן, אני יכול לספק בתקן הזה, כי התקן הזה הוא דומה לתקן האירופי או זהה, ואני ממילא מספק גם לייחוד האירופי, אז זה בסדר גמור. ואז צריך להכניס בחוזה שלאור, אתם נותנים לו מצגים מסוימים, והוא מתחייב לעמוד במפרטים שאתם מצרפים אותם להסכם, כנספח, אתם מראים אותם, אז ככה זה עובד. ובנוסף, הוא גם מתחייב לתת לכם את כל האישורים שאתם רוצים בהמשך, זאת אומרת, אם פתאום רוצים CB test report, הוא נותן לכם. אם צריך עוד תעודה כזאת, הוא נותן. כלומר, צריך לסגור בהסכם שהוא נותן לכם את המסמכים הרלוונטיים, שלא יבוא ויגיד, חבר'ה, שלחתי לכם את המוצר, תודה רבה, מכאן תסתדרו לבד. לא, אני רוצה ממך, לפעמים המשרד הבריאות רוצה certificate of free sale, לפעמים מכון התקנים רוצה עוד איזה משהו, לפעמים הגוף הזה רוצה עוד הצהרה, הוא צריך לתמוך בכם. בדרך כלל ביחסים מסחרים זה קורה, כן, הרי הוא רוצה לעזור לכם, הוא לא בא, אתם עשיתם עסק לא כדי לדפוק אחד השני, אלא כדי לעזור אחד לשני, כדי להרוויח ביחד יותר, אז זה עובד. אבל צריכים לכתוב את הדברים, כי אם לא כותבים, אז יש אי בהירות. סתם ככה ניתן דוגמה מעולם המכס, שגם בו אני מצוי היטב, אז אם לא תכתבו שהוא צריך לספק לכם certificate of origin, תעודת מקור, אז הוא לא יספק לכם. אם הוא לא יספק לכם, אז יכול להיות שאם המוצר מקורו בארצות הברית, וכתבתם שהוא צריך לתת לכם invoice declaration, זה היה התחליף של התעודת, זה מה שהיום קיים בהסכם, לא תעודת מקור, אלא הצהרת חשבונית,
אז אם הוא מצרף לכם את זה, אז אתם נהנים מהקלת מכס של 8, 10, 12 אחוז, תלוי בשיעור המכס. אם הוא לא מצרף לכם את זה, אתם לא תהנו מהקלה. עכשיו, מה תגידו? זה היה מובן אליו שאתה מצרף? למה? מה פתאום? אולי אני, ספק אמריקאי במוצרים שלי, חלק מהם הם סין, ואני עושה להם איזה עיבוד בארצות הברית. מי אמר שאם אני ספק אמריקאי, כל המוצרים, by definition, בהגדרה, עומדים בכללי המקור בין ישראל לארצות הברית? לכן, אם אתם רוצים מסמך, אתם רוצים תמיכה, אנליזה, certificate of origin, כל דבר אחר, אתם צריכים לפרט אותו בהסכם, בנספח להסכם, צריך שיהיה. הלאה, איך אנחנו עם הזמן בסדר, נכון? יש לי עוד כמה קרן, עוד רבע שעה או חצי שעה? כן, ויש לנו גם שאלות, גיל. אז נעצור רגע? זה טוב, כן, כן. כן, אז אנחנו נעצור. רגע, יש שתי שאלות שאני יודעת שנדבר עליהן בהמשך. אחת, את השתיים האחרות אני מניחה, עכשיו ככה, האם התנהגות פרקטית מול יצרן, בהינתן שאין הסכם בלעדיות כתוב, יכולה להיחשב כהסכם בפועל, כיוון שיש ספקים שלא מוכנים לחתום על בלעדיות, אבל בפועל מוכרים רק לנו. זה בדיוק מסוג הדברים שאחרי זה התווכחו. זאת אומרת, בגדול אין דרישת כתב הכרחית כדי שהבלעדיות תוכר. אין חובה של כתב. ולכן גם אם לא סיכמנו את זה בכתב, אבל יש הבנה שיש בלעדיות שהיא בהתנהגות או בעל פה, מהותית זה בסדר. ראייתית זה צרה צרורה. כן, הוא יבוא ויגיד, לא, זה קרה פרקטית, אבל בעצם אני גם מוכר למישהו אחר, וזה רק בתקופה מסוימת, ועדיף, תראו, לפעמים, עדיף, מצד אחד אני אומר כעורך דין, כמשפטן, שעדיף לכתוב, אתה כותב, אתה חוסך בעיות. מצד שני, כתור עורך דין שמלווה עסקאות וסכסוכים ויבוא יצוא, ופעמים אומרים לי, תשמע, אני לא רוצה לכתוב את זה, כי אם אני עכשיו לכתוב את זה, אז הוא יפתח את החוזה מצידו ויכניס לי עוד 5 עיזים אחרות שיהיו גרועות. טוב לי עם המצב הזה שיש לי מחיר טוב, והוא לא מציק לי עם כל מיני דרישות ודיווחים וזה. אז אני חי בסביבה כזאת, אז אני מבין. מצד שני, במקרים כאלה יש כל מיני טכניקות קצת יותר מתוחכמות להשחיל את זה על הלאוך הדרך. אפשר את הנושא של הבלעדיות, גם אם הוא לא כותב בחוזה, איכשהו בתכתובות מיילים להשחיל את זה. וככה לחזור על זה מדי פעם, ואם הוא לא ישלול את זה ולא יתנגד, אז אחרי זה שנבוא לדיון, נוכל לבוא ולהראות, הנה, גם כתבנו את זה בהסכם, ולא בהסכם, בתכתובות מייל, והוא הכיר בזה. אבל זה כבר דורש ממש תשובה ככה תפורה לכל מקרה לגופו. אוקיי, והשאלה השנייה, באם מדרשים הליכי רישום רגולטורי במדינת היעד, מי מבצע את הליכי הרישום הללו? האם המפיץ? ואיך מוודאים שהישורים רשומים על שם הספק ולא על המפיץ המקומי? אוקיי, טוב, זה שאלה נהדרת. אני מבין שהשאלה נשאלת מצידו של הספק. בסדר? זאת השאלה. אז קודם כל, האישורים הרגולטוריים נעשים על שם המפיץ, הקונה, מהסיבה שבישראל יש צורך בזיהוי בין מי שהוא היבואן בהצהרת היבוא, מה שנקרא היה בעבר רשומון היבוא, לבין מי שעל שמו הרישיון. אם הראשון יהיה על שם מישהו אחד והיבוא על שם מישהו אחר, במכס זה ייתקע, בסדר? אז לכן, בגדול, ברירת המחדל וככה זה עובד פרקטית, זה שרישיונות היבוא, הרישום הם על שם היבואן, על שם הגוף הישראלי, לא הגוף הזר. עכשיו אומר הגוף הזר, רגע, רישיון על שמו, אחרי זה הוא ייעלם לי, אני מפסיק את העסק, אני צריך לרשום עוד פעם מחדש את המוצר על שם גוף חדש, לתהליכי רישום ארוכים ודברים כאלה. אז א', חוזית, אפשר לרשום בחוזה שכמובן הוא המפיץ הקודם מתחייב לסייע ולהעביר את כל המידעים ואת כל הדברים לצורך הקלה על הרישום. עכשיו בוא נגיד שלא סומכים עליו כי אנחנו נריב איתו והוא לא ירצה בבית משפט ולא רוצים ללכת בבית משפט. הפרקטית הרבה פעמים חברות גדולות מה שהן עושות זה הן עושות פה חברת בת, מקימות פה חברת בת בשליטתה, והמפיץ הישראלי הוא לא היבואן, הוא רק מפיץ. כלומר, חברת הבת מייבט את זה על שמה, ואז כל השליטה וכל הידע והכל נמצא בידי התאגיד עצמו, חברת האם, חברת הבת, כלומר, חברה הצרפתית והחברה הישראלית שחברת בת שלה, ומוכרים את זה למפיץ הישראלי רק אחרי השחרור מהמכס. ואז השליטה בכל היבט היבוא לרבות הרישיונות נמצא בידי חברתה, בידי התאגיד הזר, ולא בידי המפיץ הישראלי. ואם זה מתייחס לייצוא והתקשרות עם ספק מקומי ולא לייבוא לישראל? לא הבנתי.
זאת אומרת, אם אתה עכשיו ספק מקומי שמייצא את הסחורה, והשאלה נשאלת לגבי מדינה זרה, האם שם הליכי הרישום עדיין, התשובה שלך זיהה? אני לא יודע, אני לא יודע, רגולציה זה עולם סבוך, ואני ממש, אני לא מתיימר לספר על הרגולציה במדינות אחרות, כי כבר ראיתי שכל מה שאני יודע פה, במקומות אחרים זה נראה אחרת לגמרי. כן, מוכר. אז אני מפנה, ואז אני מפנה לעורכי דין, לקולגות שלנו במדינות היעד. אוקיי, ומקודם דיברת בהתחלה על הסיפור של כמובן חוק המחר, שאנחנו שוש לדבר עליו, על חוק המחר הבינלאומי, אבל נשאלת השאלה שגם אגב אני נתקלת בה הרבה, איך בכלל מתגברים, זאת שאלה של איזוני כוחות אני מניחה, אבל על דרישה של ספקים באירופה או בכל מקום אחר, שסמכות השיפוט במקרה של מחלוקת היא תהיה במדינת הספק. אז תראי, יש לי בהמשך שקף שידבר על הכרעה ותנאות שיפוט, אבל בגדול, כמו שאת אמרת, קרן, זה איזון כוחות, אין, זה מי ש... זה מסע ומתן, ומי שיותר חזק, כן, אם הוא מחליט שהספק האמריקאי, שכל הסכסוכים ידונו בבית משפט בארצות הברית, והוא אומר לך, בואי, את חברה קטנה בישראל, איזה ג'וק קטן, שאם אתה לא רוצה, לא מסכים לזה, אז לא מוכר לך, ותחפש את החברים שלך, אז מה נעשה? אוקיי. טוב. בואו, הזמן שלי ברוטו כולל שאלות זה עד וחצי, נכון? לא רוצה לי לגזול את הזמן של שוש, אז רק שאני, נכון, אני עד 12 וחצי. כן, עד 12 וחצי. אוקיי, בסדר גמור. טוב, פגמים, ליקויים וכיוצא בזה. זאת סוגיה שאני נתקל בה הרבה, כי הרבה פעמים זה מה שקורה. כן, מגיעים, הרי או שמגיעים אליי בשלב קריטת החוזה, או שמגיעים אליי שהעסק עלה על מוקש. אז זה העסק עלה על מוקש, עלי אין סוף מקרים, שבהם הסחורה הגיעה פגומה, הגיעה באיחור, הגיעה לקוי, הגיעה עם נגעים, הגיעה שבורה, הגיעה בחלקה, הגיעה לא מה שסיכמנו בחוזה. עכשיו, במקרים כזה חייבים לקבוע בהסכם כללים ברורים על דיווח על אי התאמה. חייבים. כדאי מאוד לסכם גם מי יהיה השמי מראש, אנחנו פונים למשרד שמי מוכר או משהו כזה, לסגור מראש, והדיווח שיהיה בתמונות, או בווידאו, או בוואטסאפ, או לא משנה איך, אבל לסגור את הדברים האלה בצורה ברורה, כדי שלא יהיה לנו מחלוקת. למה? כי בסופו של דבר אחרי זה מתחיל לבוא ולהגיד, לא דיווחת לי בזמן, לא נתת לי דוח כזה, אני רציתי רק, ממש עכשיו לאחרונה יעצתי לחברה, שהספק אמר שאני לא מוכן לקבל דוח נזק רגיל, אני רוצה לדבר רק דוח נזק של חברה כזאת וכזאת וכזאת. תמציא איזה דבר, והיא אמרה, מה פתאום, אני לא נותן לך דוח נזק כזה. דוח הנזק שהבאתי לך הוא מספיק. אז עדיף לסגור את הדברים האלה, לסגור את הדברים האלה מראש, ולא להשאיר אותם שלא מסוכמים. לא פחות חשוב מזה, זה הבולט השני שאתם רואים, וזה הנושא של לקבוע מדיניות של החזרות, החלפת מוצר, תיקון מוצר. הרבה פעמים, המוצר תקול והספק מקבל את האחריות על זה. זה לא שהוא בא ואומר, זה לא נכון לזה. צריך לקבוע מדיניות, למה? למשל, האם אני רוצה להחזיר את התקול, או שאני בא ואומר, אני רוצה חדש, או אני רוצה זיכוי כספי. עכשיו, אני מחזיר את התקול על חשבון מי, ההובלה, חשבוני או חשבון הספק, ושהוא שולח לי בחזרה, זה בהובלה ימית או בהובלה אווירית, הרי אני רוצה את המוצר מיד. מה, אני אחכה עכשיו חודש שהאונייה תהיה ב-$12,000 למחולה וחודש עד שהסחורה תגיע? זאת אומרת, צריך לסגור את זה. צריך לסגור את מדיניות ההחזרות, החלפות, תיקונים, צריך לסגור את זה בחוזה, לא להשאיר את זה ליהיה טוב. הלאה. נקודה הבאה, זה חבות מוצר ואחריות. כן, אני רוצה קצת לעשות סדר, אני רוצה שלא נתבלבל בין המושגים, זה שני עולמות אחרים, וגם ההתייחסות היא אחרת לגמרי. מה זה חבות מוצר? חבות מוצר זה חבות היצרן וגורמים אחרים בשרשרת לנזקי גוף שנגרמו בעקבות השימוש במוצר. במדינות מסוימות החבות מורכבת גם לנזקים אחרים, אני מדבר כרגע על חבות מוצר ישראלית. מה קורה עם חבות מוצר? באופן כללי, סעיפים שפותרים מאחריות מחבות מוצר, אחריות הזאת, לא היו תקפים. כלומר, אי אפשר לכתוב שהספק כותב בסעיף, אני לא יהיה אחראי לשום נזק שנגרם בעקבות הסחורה. הוא יכול לכתוב עד מחר את זה, בית משפט בישראל לא יכיר בסעיף הזה. מה כן אפשר לעשות? אפשר לבוא ולהגיד, לגבש מנגנון של שיפוי. כלומר, שאם המפיץ יהיה חייב, הספק ישפה אותו, או להפך. האם אם הספק חייב במשהו, אז המפיץ ישפה אותו. אפשר לדרוש גם קיום של פוליסת ביטוח חבות מוצר.
זאת אומרת, חייבים להיות ערים לדבר הזה, אם אתם מפיצים, אתם צריכים שתהיה לכם פוליסת חבות מוצר, מצד אחד, לא לבוא ולהגיד, אין לי כלום ולא זה, אבל אתם בהחלט יכולים להכניס בסעיף, בהסכם שלכם, סעיף שיפוי, שאומר שבמקרה של נזק גוף, או נזקים כאלה שהראו כתוצאה מהשימוש במוצר, אז גם אם אני היבואן אתחייב בבית משפט, אתה הספק מתחייב לשפות אותי. סעיף שיפוי. עוד דוגמה נוספת, פוליסה, אני יכול לדרוש מהספק, לא רק שהספק יראה לי שיש לו פוליסת ביטוח של חבות מוצר, אלא גם שאני אהיה מוטב בפוליסה. כלומר שאם יש פיצויים שגם אני אקבל את הכסף הזה ולא הספק ואני ארדוף אחרי הספק. אז עכשיו אני נתתי את זה בקצה המזלג, זה עולם שלם של ביטוח נקרא לו, עולם שלם, שבכלל בהסכמים גדולים עושים ממש נספח של ביטוח, אני כרגע לא הגעתי עד הרמה הזו של נספח ביטוח כרגע במפגש שלנו, אבל זה משהו שצריכים להסדיר אותו, את כל היבט הביטוח, בצורה מאוד מאוד מסודרת. זאת חבות מוצר. מה זאת אחריות? אחריות זה סיפור אחר לגמרי. זה לא חבות על נזקי גוף ודברים כאלה, זה התחייבות של נותן האחריות, לספק שירותי תיקון, החלפה וכולי עבור המוצר. יכול להיות, כמובן, יש ברכב, אחריות לרכב, זה מופיע, זה סטטוטורי, זה מופיע ממש בתוך החוק, הנושא של אחריות יצרן לרכב. אבל אם זה לא רכב, אלא מקרה, לא יודע, יש דברים שיש עדיין בחקיקה, אבל יש דברים שאין בחקיקה, שלא מופיעים בשום דבר. עדיין, המפיץ בישראל, למשל, יכול להתחייב שהוא נותן אחריות למוצרים, החלפות ודברים כאלה, ואז הוא רוצה להתגבות, להתכסות מול הספק, שאם יש תקולים אני אלך לספק והספק ייתן לי תחליפים, או שמראש הספק ייתן לי הנחה בעסקה, מראש הוא יגיד, שמה, קבל 5% הנחה, הוא קבל 5% מוצרים free of charge, ואם יש תקלות, שבור את זה לבד, שבור את הראש לבד, אל תבוא אליי בכלל עם בקשות, אני לא רוצה להתעסק עם זה, כך מראש הנחה ועזוב אותי במנוחה. אז זה עולם האחריות, ובמקרים רבים, במיוחד במקרים שבהם אין מדובר במוצר צרכני, מוצר המיועד למשתמש סופי ביתי ולא עסקי, אין חובה חוקית לספק תעודת אחריות, והדבר ניתן משיקולים אחרים. לרשות הקונה הסופי עומדות אפשרויות לביטול העסקה הקבועות בחוק. קיצורו של דבר, רק בעולם המושגי הזה, חבות מוצר זה עולם אחד, חבות יוצר לנזקי גוף בעקבות השימוש במוצר, ואחריות זה בעצם סוג של שירות, החלפה, תיקון, טיפול, החזר ודברים כאלה, שני עולמות אחרים לגמרי, וצריך להתייחס אליהם בתוך ההסכם, גם לזה וגם לזה ברמת הסדרת היחסים בינכם לבין הספק. הלאה. עכשיו אני רוצה להגיע לנושא אחר לגמרי, שקוראים לו הגבלה. אז גיל, רק שנייה, שואלים לגבי חבות המוצר, מה לגבי נזק עקיף שהוא אינו נזק גוף? אז זה פה. Okay. עכשיו זה ומגיעים בעצם להגבלת אחריות וגובה הפיצוי. כלומר, אנחנו, נקודת המוצא היא שהפרה של החוזה מצד אחד הצדדים עלולה לגרום נזקים חמורים לצד השני, כולל נזקים עקיפים. לדוגמה, בשאלה ששאלו עכשיו, הספק נתן לי מוצר תקול, ונגרם נזקים. נגרם נזקים כי עכשיו המשתמשים הסופיים תובעים אותי על הנזק. בסדר? תובעים אותי על הנזק עכשיו. שתיים, יש לי פגיעה אדירה במוניטין, הפסיקו לקנות ממני. מה אני עושה? אז הפרה של החוזה מצד אחד צדדים עלולה לגרום נזקים לנזקים חמורים לצד השני, כולל נזקים עקיפים. במקרים רבים, ופה צריך להיות ערים לזה, במקרים רבים מתווספים לחוזה סעיפים של הגבלת האחריות וגובה הפיצוי. וזה הנקודה המשמעותית, אני רק אסגור את זה, את הנקודה וזה, קיימים מקרים שבהם הגבלות לא יחולו, למשל במקרה של חבות מוצר, מה שאמרנו מקודם. מה קורה? אתם זוכרים בהתחלה, ממש בהתחלת המפגש, שדיברתי על דוגמה של פיצוי לנזק עקיף. כן, מעבר לפיצוי לנזק ישיר. הקונה כמובן מאוד רוצה שהספק יפצה אותו על כל נזק שנגרם. הכל. גם נזק ישיר שהסחורה פגומה להחליף אותה, וגם נזק עקיף של הפסד רווחים, הפסד מוניטין, ירידה בנתח שוק, כל מיני דברים מהסוגים האלה. עכשיו, זה נמצא באיזון בין הצדדים. ברירת המחדל, כפי שאמרתי, בחוק מכר טובין בינלאומי, ברירת המחדל היא אני לא אכנס שוב, כי זה לא בתחום
ההרצאה שלי, אני מניח ששושטסה תספר על חוק טובין וחול והתחולה שלו, אבל ברמת הפיצוי, חוק מכר טובין בינלאומי וגם חוק הישראלי, הפיצוי הוא לא רק לנזק ישיר, אלא לכל נזק שהצדדים היו צריכים לצפות אותו בשלב קריטת החוזה, כנזק שיגרם כתוצאה מהפרה של החוזה. לדוגמה, אם נתתי את הדוגמה מקודם של התערוכה, אם אני בא אליכם, אתם הספקים, ואני אומר לכם, אני צריך עכשיו את הדברים האלה עבור התערוכה, והתערוכה מאוד חשובה, ואני מספר לכם, נותן לכם מצגים בהתחלה, כמה התערוכה חשובה, כמה המחירות שלי שם, ומתבצעות, ואתם לא סיפקתם לי את זה, אז במקרה כזה, על פי גם החוק הישראלי וגם על פי חוק מכר טובין בינלאומי, אתם צריכים לפצות אותי לא רק על אי הגעת הסחורה, על הסחורה עצמה, אלא גם על הנזקים העקיפים, עיבוד המחירות, הפגיעה במוניטין, כל מה שהיה מסתבר לצפות אותו כתוצאה מההפרה על בסיס המצגים שניתנו. ואתם ידעתם שאני הולך לתערוכה ושכל המחירות שלי בתערוכה, וזה מאוד חשוב לי כי אני סיפרתי לכם את זה. בסדר? זה סיפור המסגרת. עכשיו, אם אתם כתור מפיצים, כתור ספקים, רוצים לשלול את זה, אתם חייבים לכתוב את זה בחוזה. והרבה פעמים זה מופיע בהמון הסכמים. האמת, כמעט כל הסכם אני רואה סעיף כזה. שהאחריותו של הספק תהיה מוגבלת לכך וכך וכך, לשווי המוצרים, לשווי המוצרים פלוס משהו, לנזקים ישירים, יש כל מיני סעיפי הגבלות, כי תחשבו, אם אתם כתור יצרנים, אחרת אתם נמצאים פה, כתור ספקים, אתם נמצאים פה בחשיפה מאוד מאוד גדולה. ומכאן אני בא ואומר, לכל אלו מכם, שאין לכם הסכם מסודר, אלא יש לכם פרופורמה, יש איזה purchase order, ופרופורמה invoice שישרה אותה, ומשהו מהעולם הזה. בסדר, זה הכל, איזה הזמנה במייל, משהו קטן. קחו בחשבון, אתם זוכרים את האח הגדול שסיפרתי לכם, במקרה כזה, אתם, אם אתם הספקים, אתם, האחריות שלכם היא גם לנזקים עקיפים. לכן, גם אם אתם עושים, אין לכם הסכם מסודר מפורט, לפחות שבפרופורמה invoice, או ב-order confirmation, או בהצעת המחיר שלכם, יהיה כמה סעיפים למטה של הגבלת אחריות. זה כל כך בסיסי. בלי זה אתם חושפים את עצמכם בצורה משמעותית. אז כדאי שיהיו כמה אותיות קטנות, כדאי שיהיו כמה סעיפים קטנים בהצעת המחיר שאתם נותנים, ובפרופורמה invoice שאתם מוציאים, שהספק, שהלקוח מאשר אותה. כדאי מאוד שזה יופיע. לכן המסקנה שלי, של היצואנים, כדאי להגביל את הפיצוי לנזק ישיר בלבד, ולסחורה בלבד, עד לגובה שווי הסחורה בלבד. כן, זה ההמלצה הרווחת. היבואנים, בגדול, כדאי להימנע מכל התייחסות לעניין הזה, כי אם תכתבו שהוא חייב לפצות אתכם על כל דבר וזה, אז הוא מיד ישים X ויגיד, מה פתאום, לא יעלה על הדעת. אבל אם תשתקו, אז תזכרו שהאח הגדול שמביט לכם מעבר לכתף, דווקא תומך בכם. אוקיי, נמשיך. אני רוצה קצת איזה, יש עוד כמה דברים? רגע, אז גיל, שאלה אחת, במידה והספק החליף מפיץ מקומי, מי אחראי לטפל בתיקונים של המוצרים שכבר יובאו בעבר? יגיע עוד מעט, זו שאלה חשובה, ויהיה לנו איזה התייחסות עוד מעט באחד השקפים. זכויות עניין רוחני במוצר, אני ירוץ על זה מהר, בדרך כלל הספק שומר לעצמו את כל זכויות הקניין הרוחני במוצר, סימן מסחרי, מדגם, עיצוב המוצר, זכות היוצרים, זה בדרך כלל מה שמקובל, זה מה שמקובל, זכויות הקניין הרוחני במוצר הם של הספק, הוא נותן זכות שימוש בסימן המסחר לצורך פרסומים, שיווק ודברים כאלה, אבל הזכות עצמה היא של הספק, וחשוב לקבוע עוד ברורות בעניין הזה, כי אם לא תכתבו, בואו נגיד דבר כזה, ושוב, אני מדבר על הפרופורמות אינבויסים, או כל מיני הסכמים רופפים כאלה, או משהו שהורדתם מהאינטרנט, או כל ההמצאות שקיימות. אתם עלולים, אם אתם בעלי הקניין הרוחני, אתם הספקים ובעלי הקניין הרוחני, ואתם לא כותבים סעיף כזה, יכול להיות במדינה כזאת או אחרת, לפי החקיקה שלה, שאם הלקוח שלכם, המפיץ שלכם, משתמש שנים במותג הזה, בסוף הוא יכול גם כן לקבל בעלות על זה. ולכן, כדאי מאוד לכתוב בצורה ברורה, וזה מופיע באופן סטנדרטי בהסכמים, שהזכויות הקניין הרוחני הם של הספק. יבוא מקביל כבר, אני דיברנו, אז אנחנו יכולים לזה, ולכן רק לשאול אתכם, האם חשבתם על רישום סימן מסחר? כן, אתם מפיצים, ואתם רוצים לרשום, אולי אתם רוצים private label למשל, אולי אתם אומרים, אני משקיע פה כבר, בונה מותג, בונה זה, אולי שווה, במסגרת הזה שאני אמתג גם את עצמי,
ואז זה יהיה שלי, הנכס הזה. כלומר, אני גם יהיה מותר, אני גם ארשום את עצמי כתור סימן מסחרי. אז יש סימן מסחר אחד של הספק שהוא שלו, אבל אני כתור בעל עסק או מפיץ או משהו כזה, יעושה גם סימן מסחר שלי על השירות שאני נותן, נגיד, על ההפצה שאני נותן, על תמיכה שאני נותן. רק תחשבו על הדבר הזה, כי יש משמעות מאוד גדולה לרישום סימן מסחר. בוודאי, שאם יש לכם מותג פרטי שלכם, תרשמו אותו, זה אלמנטרי, זה הנכס שלכם. סעיף מסגרת שקיים בהסכם, שאני תמיד כדאי שיהיה, זה שיהיה סעיפי סודיות בהסכם, שהצדדים מתחייבים לשמור בסודיות, ושכל החומרים הם חסויים, וסודות מסחרים וכו' וכו', שלא יהיה מצב שחומרים שלכם, מחירים שלכם, מידע שלכם וכל הדברים האלה יסתובבו בשוק, לכן מקובל מאוד מאוד להכניס את זה, וגם כדאי להכניס סעיף של התחייבות לפעול בתום לב בביצוע החוזה, מה שנקרא סעיף של good faith fair dealing. למה? מה, נכון, אפשר להוסיף שלוש שורות, אבל למה זה עוזר? כי לפעמים יש סכסוכים או מקרים שבהם לא הצלחנו לסגור את כל הפינות, ואנחנו צריכים איזה סעיף שסטון כזה, משהו, איזה אווירה, סעיף אווירה, שיהיה מלמעלה, שיגיד, רגע, זה לא הופיע בחוזה, אבל ברור שהוא רמאי, ברור שהוא שיקר לי, ברור שהוא יטעה אותי, ברור שזה. ואז אני רוצה שיהיה סעיף כזה, כדי שאם בית משפט צריך להזדקק לסכסוך, אז הוא יכול לבוא ולהגיד, כן, גם מכוח הסעיף הזה אני חושב שצד א' לא היה בסדר, הוא צריך לשלם פיצויים. אז זה טוב שיהיה סעיף כזה ככה מרחף על העסקה. עד כאן היינו בעצם בכל היבטי העסקה עצמה, איך היא נחרטת, איך היא מתממשת, ועכשיו אנחנו מגיעים אל הסוף של העסקה. העסקה מסתיימת. איך ההתקשרות הזאת, לא העסקה, ההתקשרות, ההסכם מסתיים בין הצדדים. אז מהו אותו סיום התקשרות שיש לנו? אז קודם כל, כדאי מאוד לקצוב את ההסכם בזמן. בסדר? כדאי. שנה, שנתיים, שלוש, ארבע, חמש, לא משנה, אבל כדאי לקצוב אותו בזמן, כדי שתהיה בוודאות ויהיה ברור לאיפה זה הולך. לפעמים אנחנו לא רוצים לקצוב, אנחנו לא רוצים כי להפך, נוח לנו המסגרת הרופפת, ואז אני רוצה רגע שיהיה ברור, ועוד רגע נדבר על מה קורה אם לא קצבנו. אם כן קצבנו את ההסכם בזמן, וזה קשור גם לשאלה ששאלו בהתחלה על משך תקופת הבלעדיות, אז לכן זה מתחבר לפה, יש שני מנגוני הערכה, שניהם בסדר, ראיתי את שניהם, תחליטו מה שטוב לכם. מנגון אחד פסיבי, ההסכם מתארך לתקופה נוספת של איקס שנים, אלא אם כן אחד הצדדים הודיע, זמן מוסכם מראש על אי הערכה. כלומר, הוא אוטומטית מוארך, אלא אם כן הרמנו דגל ואמרנו שאנחנו לא רוצים. שירות אחר השנייה אקטיבי, החוזה מסתיים בזמן שנקבע, אלא אם כן הצדדים הסכימו להאריכו. שניהם בסדר, שניהם קיימים, שניהם, אני לא, לבחירתכם. עכשיו, לרמת סיום ההתקשרות, יש לנו בעצם סיומי, השקף הקודם היה סיום התקשרות, הנה אני אחזור רגע אל המסך שמראה לנו שההתקשרות מסתיימת, אז זה סיום התקשרות רגיל, כן? סיום התקשרות, החוזה הגיע לסיומו, אחרי שקצבנו לו זמן. אבל עכשיו אני רוצה להראות את סיום ההתקשרות, את מקרים. יש לנו סיומי התקשרות במקרה של הפרה, כלומר זה מוות, לא רגיל של ההסכם, הוא לא הסתיים כעבור חמש שנים כי ככה סוכם, אלא זה מוות של ההסכם בגלל של הפרה. ואז אפשר לקבוע שבמקרה של הפרה של תנאים מהותיים מוגדרים, צריך להגדיר מה הם, ניתן יהיה לסיים את ההסכם לאחר מתן הודעה של איקס ימים מראש, וניתן לקבוע גם מנגנון של ריפוי ההפרה, מתן הזדמנות נוספת למפר. ויש גם סעיפים של סיום מוקדם ללא הפרה, אפילו בלי שאני חותך את ההסכם, וזה מקרים שאם הם מתקיימים, אז ניתן לסיים את החוזה לאלתר, כניסת אחד הצדדים לכינוס נכסים, פשיטת רגל, הרשעה בפלילים של אחד מהצדדים, ועוד. אז אלה בעצם, יש סיום התקשרות בזמן, שזה סיום רגיל, ויש סיומי התקשרות בעקבות הפרה, או אפילו לא בעקבות הפרה, בגלל התנהלות בעייתית של אחד הצדדים להסכם. עכשיו אני רוצה להגיע למשהו שהיה לנו ממש עכשיו בנושא בתקופת הקורונה, וזה נושא הכוח העליון. כדאי מאוד להכניס סעיף של פורס מז'ור, כוח עליון. צריך להגדיר מהו כוח עליון, צריך להסביר מה המשמעות, האם בגלל כוח עליון אני רק מקפיא את החוזה, או שאני משתחרר מהחוזה.
אפשר לעשות גם וגם. אפשר, עכשיו, בחוק מכר טובין בינלאומי, יש סעיף של כוח עליון, שהוא ברירת המחדל, אתם זוכרים, ברירת המחדל של האח הגדול, יש סעיף 79, או 78, כבר לא זוכר, בחוק מכר טובין בינלאומי של כוח עליון, צריך להכיר אותו ולהחליט אם אנחנו רוצים אותו או לא רוצים אותו, רוצים לצמצם אותו, רוצים להגדיל אותו, אבל תכירו, יש סעיף של פורס מז'ור, צריכים להכיר אותו. בקורונה כמובן, כולנו חווינו מה זה פורס מז'ור, סין הכריזה בינואר, פברואר, שהיא כל כולה בפורס מז'ור. זאת אומרת, כל ספק סיני שלא מקיים את ההסכם, יכול לבוא ולהגיד, פורס מז'ור. אז היום כבר לא. אז זה סעיף שצריכים להכיר אותו. ולסיום כמה הערות כלליות, מנגנון, דיברנו על יישוב סכסוכים, נכון? מה קורה? כדאי מאוד בהסכם, שיהיה לנו התייחסות ליישוב סכסוכים. אחד, אופי המנגנון, האם מיישבים סכסוך בבית משפט או בבוררות? ברור שעדיף בבוררות, אין ספק, בית משפט זה נורא והיום, לוחות הזמנים, השופטים לא מכירים סכסוכים בינלאומיים, זה נורא, זה כאוס מוחלט, זה הדרך הבטוחה להתרסק ורק לבזבז כסף. עדיף בוררות, אפשר לקבוע מי, אז זה אופי המנגנון. שתיים, צריך לקבוע מי הדין החל, שאלתם את זה מקודם, מי הדין החל? הדין הישראלי, הדין האמריקאי, הדין האנגלי, הדין האירו, הדין כזה או אחר. כמובן יש לנו גם את חוק מכר טובין בינלאומי שאפשר להחליט שגם הוא חל, כי הוא חוק בינלאומי שיש לו משמעות רבה, אבל צריך לקבוע מהו הדין החל. לא תקבעו, אוי ואבוי. יתחילו לריב גם, נריב לא רק על הסכסוך, אלא נריב גם על לפי איזה חוק מכריעים בסכסוך הזה, שזה הדבר הכי נורא. ודבר שלישי, צריך לקבוע איפה מקום ההידיינות, איפה מקום ההידיינות, האם בישראל, האם בארצות הברית, האם באנגליה, האם באמצע, איפה עושים את ההידיינות, גם באיזה שפה תהיה ההידיינות, כל הדברים האלה צריכים לסגור אותם. אני מאוד מאוד ממליץ על בוררות, ואפשר לקבוע גם מי יהיה המוסד לבוררות, גם ללשכת המסחר יש את המוסד לבוררות עסקית, אפשר להחליט מי יהיה הבורר, אפשר להחליט איזה דין, אפשר להחליט באיזה שפה, אפשר להחליט הרבה הרבה דברים, אבל כדאי מאוד להחליט. הדבר האחרון שאתם רוצים, שבסכסוך שלכם תצטרכו לתבוע או להתבע במדינה זרה. רק העלויות של עורכי הדין, שלכם, של הטיסות, של השפה, של התרגומים, יוציאו לכם את כל החשק להידיין, ובסופו של דבר אתם עלולים להפסיד, כי יהיה לכם תביעה צודקת נגיד, ואתם לא תצליחו לממש את הזכות שלכם רק בגלל העובדה שבסופו של דבר אתם עלה לכם יותר מדי לנהל. ממש הם לקראת סיום, חוזה שלא נקבע מועד לסיומו. דיברנו מקודם על התקופה. מה קורה אם לא נקבע? התחלנו, כמו שאמרו מקודם, יש מכתב רק, יש איזה תכתובת, רצנו קדימה. האם, מה, זה חתונה קתולית? התשובה היא לא. התשובה היא שהפסיקה הישראלית קבעה שזכות הפצה היא זכות חוזית, ועל כן חוזה הפצה שלא נקבע מועד לסיומו, ניתן לביטוי על ידי מתן הודעה תוך תקופת זמן סבירה מראש. כלומר, אין חתונה קתולית, אפשר להשתחרר מיחסי מפיץ, ספק, אפשר להשתחרר, צריך לתת הודעה מוקדמת זמן סביר מראש. אם הספק הודיע על סיום החוזה ללא מתן הודעה מוקדמת, חתך אתכם היום, היום אמר לכם, מהיום אתם לא, זהו, נגמר, לא מספק לכם, מצאתי מישהו אחר, וזהו. במקרה כזה הוא יצטרך לתת לכם פיצוי על אי מתן הודעה מוקדמת. כמה זה הודעה מוקדמת? חודש? חודשיים? שנה? כמה? תלוי בנסיבות העניין, באינטנסיביות הקשר, בבלעדיות ההדדית, בסימטריה, בכמה אתם הפצתם. בדרך כלל זה יכול לנוע בין כמה חודשים, גג שראיתי זה שנה. לא, זה מקרים אחרים כבר הם ממש ממש נדירים. זה משך ההודעה המוקדמת, זה הפיצוי שאתם זכאים לו, אם חתכו אתכם או אם הספק לא רוצה לתת לכם, תקבלו פיצוי על אם מתן הודעה מוקדמת, שזה בעצם הרווח שהייתם יכולים להשיג אותו במשך אותה תקופה, מתבסס על פיצוי העבר. יחד עם זאת, אין לכם זכות לקבל פיצויים נוספים. אין לכם זכות לקבל תשלומים נוספים בגין החדרת המוצר לשוק, שיפוי על בניית נתח שוק, שיפוי על החדרת המוצר. אין זכות קנויה לזה, אין. ואם אתם ממש רוצים שזה יהיה, אז אתם חייבים לכתוב את זה בהסכם. כלומר, אם אתם רוצים שאתם בניתם פה את המותג, ואתם רוצים שאם הם מפסיקים את ההתקשרות איתכם, זה לא רק יהיה הודעה מוקדמת של חצי שנה מראש, ואחרי זה זורקים אתכם לכל הרוחות, אז, ואתם רוצים גם פיצוי על כל הטובה שעשיתם
גם לספק על זה שבניתם את השוק שלו, אתם צריכים לקבוע את זה בצורה מפורשת, את נושא השיפוי, indemnity. לא סגרתם את נושא השיפוי, אין שיפוי, אין זכות בדין, בשונה מעם סוכן, שזה עולמות אחרים, מדבר על הפצה, אין זכות קנויה לשיפוי. זה כבר דיברנו, אני יכול לזה, כן. ועכשיו ממש היה כמה נקודות ששאלו אותי, מה עושים אחרי, בתום החוזה, אז כדאי מאוד שבהסכם יהיה סעיפים על דברים הסדרים לתקופה שלאחר סיום החוזה, התחשבנויות, מחירות שלאחר סיום החוזה, החזרת סחורה וזיכוי בגינה, שמירת סודיות, כלומר צריכים בהסכם להסדיר גם מה יהיה אחרי זה. למשל, מישהו שאל מקודם לגבי מינו מפיץ חדש, האם אני צריך לתת אחריות, האם אני צריך לתת תמיכה, אז אם החוק הישראלי אומר משהו, אז החוק אומר, לפעמים יכול להיות ברכב למשל, יש הוראות סטטוטוריות, אבל נגיד שאין, אין. אז העיפו אותי מההפצה, יש לי מחויבות כלפי הלקוחות, אז אם אני לא חתום על הסכם מול הלקוחות, אין לי מחויבות כזאת, אם נתתי להם תעודת אחריות אז כן, אבל אם לא חתום עליהם על התחייבות, אז אין לי. עכשיו, אם אתם הספק ואתם כן רוצים שהמפיץ הישן עדיין יישאר בתמונה, אתם צריכים לסגור את זה בתוך החוזה. לא סגרתם את זה בתוך החוזה, אתם לא תוכלו להיות, אתם לא תוכלו ליהנות מזה. וזהו, זה בעצם אני חושב הנקודה האחרונה, השקף האחרון שלנו להיום, כדאי לתת ביטוי להיסטוריה של ההתקשרות בהסכם. כלומר, למשל, לפעמים רוצים הרבה פעמים לבטל את כל המצגים הקודמים, כותבים בהסכם, ההסכם הזה מבטל את כל מה שנאמר קודם, שלא יבוא ויגידו, יש לנו פה המון שכבות, זה גם זה וגם ההסכם של אתמול וגם ההסכם של לפני שנתיים, כולם ביחד. אם אתם רוצים יציבות, אפשר להגיד כל המצגים הקודמים בטלים. אפשר להגיד הפוך, ההסכם הזה רוכב גם על המצגים שניתנו בפגישת העקרונות שהייתה לפני שבועיים. גם בסדר, אבל תכתבו. והיה צריך לכתוב מה המשמעות של המצגים הקודמים. ועוד נקודה נוספת, כבר ממש זה נושא של מינוי קבלני משנה, האם כדאי למנות קבלנים, האם מותר להם למנות קבלנים, כל צד סוגר את זה. אני סיימתי, והנקודה שרציתי, קודם כל, רק אני אשמח מאוד לקבל משוב מכם, גם דרך הלשכה, גם אליי. יש לי גם ערוץ יוטיוב שיש בו סרטונים בסחר בינלאומי, אז אתם מוזמנים לראות את ערוץ היוטיוב. יש לי גם דף פייסבוק, אתם מוזמנים לעקוב אחריי גם בדף הפייסבוק, אני מעלה מאמרים והזמנות לוובינרים ולכל מיני פעילויות, אתם מוזמנים. זה פרטי הקשר איתי, גם במייל, וואטסאפ, איך שאתם הם, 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 הם רוצים. וכמובן, הועיל ואני עורך דין, אז אין מנוס מלתת לכם את העברה הזאת. מצטער, תסלחו לי, עורך דין זה עורך דין. כן, מה שסיפרתי לכם היום זה מידע בעל אופי כללי. אי אפשר להסתמך על מה שאמרתי, אני לא מכיר את המקרים שלכם, נתתי מידע כללי, אם יש באמת שאלות ספציפיות, אז תפנו אליי או לשוש ולכל עורך דין טוב, ואתם מוזמנים ותקבלו את הייעוץ המשפטי המתאים. אז חברים, תודה רבה לכם, שמחתי מאוד, אני אעביר את השרביט לקרן ולשוש. בהחלט, אז גיל, קודם כל ציון 10 יש לך אחד ממני, דוס פואה, היה מדהים ותודה, וגם קיבלת פה תגובות שהיה מעניין מאוד ומעשיר ותודה רבה. אני רק רוצה לוודא שלא פספסתי אף אחד, נותרה שאלה אחת שאולי שוש תענה עליה, אבל אם לא אז שוש תגידי לי ואז גיל, שואלים אם אתם יודעים אם יש באירופה חקיקה שמזכה יבואן מפיץ שההסכם בוטל לתבוע פיצוי למרות שבהסכם נשללה הזכות הזו, מישהו מכם יודע על זה משהו? לא, למרות, אני יודע שבחול יש, באיחוד אירופי יש שיפויים רחבים אפילו יותר ממה שיש פה בארץ, אבל לבוא ולהגיד שהוא גובר, שהוא סעיף, שהוא גובר על סעיף בהסכם, כן. זה אני לא יודע, אני לא יודע. אני קצת אתייחס. בסדר גמור, וגם עוד שאלה, אני רק אומרת את זה פה כדי שלא תישארו עם בטן מלאה של שאלה, כל ההבדלים בין סוכן למפיץ, חוק הסוכן, שוש בהחלט הולכת לגעת גם בזה, נראה לי שזהו, בזה אנחנו יכולים לעבור לחלק הבא. גיל, תודה רבה. יאללה, שוש. יופי, טוב, תודה רבה גיל, באמת היה מעולה, וסופר פרקטי אני חושבת לכל מי שמקשיב.
אז כאמור, אני שוש רבינוביץ', אני עורך הדין עצמאית, יש לי משרד משלי. אני הייתי בלשכת המסחר הרבה מאוד שנים, וזה באמת המקום עדיין הבית שלי ומקום חם בלב. אני אעשה רגע share screen שלי. שנייה. כן, רואים ככה. אוקיי, יופי, מצוין. אז ככה, יש לי באמת, בהרצאה שלי יש שני חלקים. החלק הראשון זה באמת בסוגיה שמה ההבדל או מה המשמעות שאתה סוכן ולא מפיץ, ואם יש באמת הבדל כזה, ואיך זה גם בא לידי ביטוי גם בפסיקה בישראל לאחר חקיקת חוק התוכן, וגם בחול, גם בבוררות וגם בפסיקה הבינלאומית. החלק השני של ההרצאה שלי יתמקד בשאלה מה ניתן לעשות כדי להביא לאחידות משפטית בהסכם מחר בינלאומי. כמו שגיל אמר הרבה פעמים, כאשר יש שני צדדים שהם לא באותה מדינה, זה הופך את הסוגיה ליותר מסובכת, בטח שאנחנו מדברים על מחלוקת ומחלוקת מתבררת על פי איזה דין, והאם באמת יש אפשרות לפשט את העניינים, האם אפשר להגיע לאיזשהו יתרון שמראש הצדדים יכולים להיות רגועים. ופה נכנס באמת חוק המחר, מחר טובין בינלאומי. אני אתן סקירה קצרה, זה באמת יהיה מתמציתי, מכיוון שכבר גם שמעתם המון מידע עד כה, וגם מה שחשוב לי להעביר זה באמת שיש את החוק הזה. הרבה פעמים באמת אין מודעות מספקת, וכמו שגם אני אספר אחר כך, אפילו בפסקה אנחנו לא רואים הרבה מאוד פסקי דין שמנתחים את חוק המחר הבינלאומי, וחשוב לדעת עליו וחשוב לדעת שהוא יכול להוות פתרון ולפעמים גם מכשול. אז אנחנו ניכנס גם לזה. אז קודם כל אנחנו מדברים על העניין של סוכן ומפיץ. כמו שאוריאל סיפר קודם, היוזמה המבורכת של לשכת המסחר ואוריאל בראשה, הלשכה יזמה את חקיקת חוק הסוכן, זכויות לסוכן שעד אז היו זכויות שרק בעצם היו צריכים להילחם עליהם בבית המשפט, והכל היה בעניין של נסיבות העניין, מה קורה בכל מקרה. מאז שיש את החוק, אז הדברים מצד אחד יותר ברורים, מצד שני שאלות. אז מה אומר חוק חוזה סוכנות, סוכן מסחרי וספק? אני רוצה רגע להתייחס לזה, ואחר כך אנחנו כבר אמרנו שסוכן ומפיץ זה לא אותו דבר. אבל אנחנו נראה שגם בפסיקה, אחרי חקיקת חוק הסוכן, לוקחים את המבחנים של חוק הסוכן במקרים של מפיץ. אז מי הוא סוכן מסחרי? זה מי שעיסוקו באיתור לקוחות או בפעילות שמטרתם להביא להתקשרות בחוזה בין לקוח לספק בקשר לרכישת טובין המשווקים על ספק. ההגדרה הזאת באמת מגדירה שהחוזה, שהסוכן הוא המדומן, הוא באמצע, הוא זה שעושה את השידוך, הוא מביא את שני הצדדים יחד, ובסופו של דבר העסקה מתבצעת בין המוכר לבין הלקוח הסופי. ולכן הוא סוכן והוא לא מפיץ, כי המפיץ הקלאסי הוא מי שרוכש את המוצרים ומוכר אותם הלאה, בדרך כלל במחיר גבוה יותר, וברווח שהוא עושה הוא בעצם כבר מגלם את כל ההשקעות שלו. הספק הוא יצרן של הטובין, או מי שיש לו זכות לגביהם, גם ספק כמובן, יצרן או ספק, וכך הפך חוזה סוכנות להגדרה כזו. חוזה בתמורה בין ספק ובין סוכן מסחרי, שבו הספק מייפה את הכוח לסוכן המסחרי בהרשאה מתמשכת, לאיתור לקוחות חדשים או להתקשרות נוספת עם לקוחות קיימים, לשם רכישת טובין המשווקים על ידי ספק, בלי שמתקיימים בין הצדדים יחסי עובד ומעביד,
או קשר שותפות. זאת אומרת, כמו שאמרתי, עניין של באמת תיווך בין שני הצדדים, וכמו שגם אוריאל אמר, הסוכן הוא זה שבונה את המוניטין של המוצר עבור הספק. עכשיו, מה בעצם אומר החוק? יש שתי זכויות עיקריות. זכות אחת זה זכות לדמי, להודעה מוקדמת טרם סיום יחסי ספק סוכן. החוק אומר שבעצם יש חודש לכל שנה שהחוזה היה בתוקף, עד 6 חודשים, כמובן שאפשר גם להתנות לטובת הסוכן, ויכול להיות יותר. ואם רוצים בעצם שהסוכן ילך מיד עם ההודעה שהספק נותן, אז חייבים לתת לו דמי הודעה מוקדמת, כמו שנותנים לעובד שמפטרים אותו. הזכות הזאת הייתה אמנם לפני חוק הסוכן, אבל בצורה מאוד עמומה, וללא נוסחה או ללא הגדרה מסוימת מה באמת התקופה של ההודעה המוקדמת. הזכות השנייה זו זכות לפיצוי עבור ההשקעה של הסוכן בבניית השוק של הספק, והנוסחה של הפיצוי היא נוסחה די מסובכת, אבל היא בעצם מבוססת על מספר שנים שעבדו יחד והרווח שהופק, אבל לא רק שהנוסחה היא בעצם לא קלה, חיים גם 3 תנאים. והתנאים הם כאלה, קודם כל החוזה הסוכנות היה צריך להיות בתוקף לפחות שנה, בתקופת חוזה הסוכנות, הסוכן המסחרי היה הגורם היעיל להתקשרות או לגידול בהיקף העסקאות, הוא צריך להוכיח שהוא היה הגורם היעיל, והוא גם צריך להוכיח שההשקעה שלו הניבה פירות לספק גם לאחר תום תקופת חוזה הסוכנות. עכשיו, בישראל לא המציאו את הגלגל, החוק מבוסס על הדירקטיבה האירופאית שכבר קיימת מ 1986, לפי ההגדרה כאן אנחנו רואים בעצם דומה, אנחנו מדברים על מתווך שהוא מועסק, שהוא בעצם עצמאי, ושהוא מנהל את המסע ומתן מטעם הספק, והמטרה היא ליצור עסקאות בין אותו ספק ללקוח סופי. וגם הדירקטיבה כמובן יש את הזכות להודעה מוקדמת והזכות. עכשיו רוב המדינות באירופה אימצו את הדירקטיבה, יש מדינות בהן היטיבו, זאת אומרת כתבו דברים קצת יותר מעבר למה שהיה כתוב בדירקטיבה, ויש גם מדינות שהכילו את הנושא הזה על מי שלא בכך סוכן אלא גם אפילו מפיץ. עכשיו השאלה, חוק הסוכן גם יכול לחול על מפיץ? אנחנו אמרנו כביכול שזה לא יכול להיות, קודם כל כי כוונת המחוקק הייתה שזה סוכן מסחרי, מי שמתווך, לא מי שרוכש ומוכר, וכך אנחנו גם ראינו את זה בהגדרה. מצד שני, אם אנחנו רגע מסתכלים על האידיאולוגיה מאחורי החוק, ומאחורי המהות של סוכן, הסוכן הוא דרך כלל מאוד תלוי בספק שלו, הוא בלעדי, הוא אין לו שליטה, הוא לא קובע את המחירים, הוא רק יכול באמת to do his best, לבנות את המוניטין של הספק, ואז הוא כביכול יוצא מהתמונה, וברגע שמפסיקים לעבוד איתו, ולספר יש את כל המידע ואת כל הידע ואת כל, הוא כבר באמת יש את המוניטין, אז הרבה יותר קל לו להמשיך בלעדיו, ולכן הייתה צריכה להיות הגנה עליו. אבל יש גם מפיצים שאומנם כביכול הם יותר עצמאים, כי הם רוכשים את המוצר ומוכרים את המוצר הלאה במחיר שהם קובעים, זה לא בדיוק נכון. יש גם מפיצים שהם מפיצים רק של מוצר אחד, רק של ספק אחד, וכמו שגיל אמר, הרבה פעמים אם יש עניין של בלעדיות אז הוא כבול, הוא לא יכול לעבוד עם אחרים, אפילו לא עם מוצרים אחרים. ואז עדיין יש את שאלת התלות, גם העניין של המחיר, הרבה פעמים לא יכול, יש לו תקרה והוא לא יכול לקבוע יותר מגבול מסוים. ולכן, אם אנחנו מסתכלים אידיאולוגית, או אפשר להגיד שגם מפיץ, יש הצדקה גם
לתת לו פיצוי אחרי שמפסיקים לעבוד איתו. נכון שהיום בפסיקה זה לא נכון, זה לא קורה, וגם חוק כרגע לא מאפשר. אבל קיימת שורה של פסקי דין שעוסקים בסיום של יחסי פיץ ספק. ובהם נאמר במפורש אומנם שכי חוק חוזה סוכנות לא חל, עם זאת משתמשים הרבה פעמים במבחנים שבחוק הסוכן. כך למשל בפסק דין דנצ'ר נגד מאפיה הולנדית בשם מרבה, שם בית משפט חישב את דמי הודעה מוקדמת בדיוק לפי חוק הסוכן, אבל בסופו של דבר גם קבע כי תקופת ההודעה המוקדמת צריכה להיות ארוכה יותר, 14 חודשים ולא עד 6 חודשים כמו בחוק, וזאת על פי מבחני פסיקה, צריך לחשוב כמה המפיץ נערך, האם הוא כבר כיסה על כל ההשקעות שלו, מה התקופה הסבירה בנסיבות העניין שבה הוא יכל להפיק רווח סביר. ויש עוד דוגמה של פסק דין של מפיץ ישראלי אומנית, שם ניתן הסבר אודות החוק, נכנס לתוקף בדיוק לפני כן, ושם נתנו את בעצם פסיקה על בסיס נוסחת הרווח שבחוק הסוכן. זאת אומרת, אם יש הפרדה ברורה כביכול בין חוק הסוכן לבין זכויות המפיץ, היום שיש לנו את חוק הסוכן, הוא נותן את אותותיו גם במקרים בהם מדובר במפיץ, וחשוב לעשות. עכשיו שאלה אחרת, האם חוק הסוכן בישראל חל על הסכמים עם ספקים בחול? ואותה שאלה אנחנו גם יכולים לשאול, האם מפיץ ישראלי גם יכול בעצם להתבסס על הדין הישראלי? פה אני שואלת את השאלה באמת בקשר לתחולת חוק הסוכן. ויש שורה של פסקי דין שדנים בשאלה הזאת, והתשובה היא לא חד משמעית. דוגמה אחת זה סיליקון נגד מיקרוסם, שם הסוכן הישראלי טוען כי הספק הפר את הוראות חוק קוגנטית, חוק שלא ניתן להדנות עליו אלא לטובת הסוכן, ולא ניתן לעקוף את, את אותן זכויות, בטענה שיש תניית שיפוט זרה. בית משפט קיבל את הטענה של הגורם הזר ואמר, לא, זה לא יכול להיות. קודם כל, אם יש דין זר שחל על ההסכם, אז מה שקובע. מנגד, יש גם פסיקה, אומנם שזה היה בבקשה להמצאה לחול, זאת אומרת, האם אפשר בכלל להביא את הצד הזר לדון בישראל, לדיון בישראל, ושם בית משפט מאפשר את ההמצאה על סמך שאלות משפטיות עקרוניות, ואחד השאלות הייתה תחולתו של חוק חוזה סוכנות, ובית משפט קבע שזאת שאלה מספיק חשובה כדי לדון בה דווקא בישראל. איך מסתכלים על העניין של החלת זכויות הסוכן במישור הבינלאומי? וכאן הפסיקה החשובה ביותר העקרונית היא של אינגמר לאיטון, שם דובר בסוכן ישראלי של ספק מקליפורניה, ופה אני גם רואה רגע להדגיש שדווקא בכל הפסיקות האלה מדברים הרבה פעמים גם על סוכן וגם על מפיץ. זאת אומרת, גם השימוש במונחים של מפיץ וסוכן זה לא תמיד ברור. אז כאן דובר סוכן ישראלי של ספק מקליפורניה, נקבע בהסכם ביניהם כי הדין של מדינת קליפורניה חל על ההסכם, ב-96 הודיע הספק על סיום ההסכם, הסוכן הגיש תביעת פיצוי בבית משפט באנגליה, בית משפט קבע כי הוראות הדירקטיבה לא חלות, כי על ההסכם חל דין קליפורניה. הסוכן לא הסתפק והגיש ערעור, ובערעור נקבע כי הוראות הדירקטיבה מחייבות. הדירקטיבה היא, כמו שבית משפט אמר, mandatory in nature, על אף שהסכם בין הצדדים מפנה לדין של מדינת הספק. ועוד דוגמה. זה נשמע מאוד מרחיק לכת, שוש, לא? זאת לא טריוויאלית.
נכון, וזה לא תמיד קורה, אבל כמובן משתמשים בפסיקה הזאת כאשר אנחנו רוצים למשוך את את הסוגיה למנינה של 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 הסוכן. ברור. אוקיי. וזה קרה למשל בבוררות בינלאומית, ולכן אנחנו גם מדברים על בית משפט וגם על בוררות. פה אנחנו מדברים על חברה בקנדה שמינתה סוכן בבריטניה, ופה, כמו שאתם רואים, אמרו שהאטנטיואט היא המפיצה, הדיסטריביוטר, אמנם שכן הכילו פה את חוק הסוכן. וההסכם בין הצדדים כלל סעיף בוררות באונטריו, קנדה, נקבע גם שהדין הקנדי חל על ההסכם. לאחר שהתעוררה מחלוקת בין הצדדים, הזיגרה הקנדית החלה בוררות בקנדה. והמפיץ, הסוכן הבריטי, דרשה פיצוי על סמך הדירקטיבה. דרישה זו נדחתה, וכמו שאת אומרת, קרן, זה נראה דווקא הגיוני, כי הרי יש תנאי שיפוט מאוד ספציפית בתוך ההסכם, דין קנדי, אין שם שום זכויות לסוכן, אז למה בכלל להתייחס לזה? אבל אקסנטיואט הבריטית לא הסתפקה בזה, היא הגישה באנגליה, גם בבית המשפט המחוזי דחה את התביעה, בטענה כי אין לו סמכות. המפיץ המשיך וירר לבית משפט הגבוה, בטענה כי הוראות הדירקטיבה הן מנדטוריות, ובית משפט הגבוה קבע כי הסמכות בטל, בכל הקשור להוראות מנדטוריות בדין האירופי. שזה קורה תמיד, יש המון מקרים שדווקא ההפך, אבל חשוב לדעת שיש גם גישה דווקא לייחס לזכויות של הסוכן, בהתאם לדין של המדינה בה הסוכן יושב, אם זה באירופה על פי הדירקטיבה, אם זה בישראל, חוק חוזה סוכנות, אין שום סיבה לחשוב אחרת. עכשיו, אנחנו באמת עוברים לחלק השני. את רוצה קודם, יש שאלות, קרן, אנחנו נמשיך? אני מסתכלת עוד רגע. לא, כרגע עוד. כן. כשאנחנו מדברים על הסכם עם ספק בחול, אז באמת אנחנו רואים שיש קושי. קודם כל, הרבה פעמים הספק בחול הוא מחתים וקובע תחולת הדין במנינתו, ו... ואז זה take it or leave it, אנחנו לא יכולים לעשות הרבה. הרבה פעמים יש גם מצב שאין הסכם כתוב, אלא הסכם בהתנהגות בין שני צדדים. כמו שגיל אמר, גם אני כמובן בדעה שעדיף ש... אבל לפעמים באמת יש נוהג של לשכנע צד שלא רגיל לכרות הסכם, גם לחייב אותו לעשות את הכל בהסכם כתוב. ואז זה מה שיש וצריך להתמודד. וכמו שגם גיל אמרו, לפעמים יש מסמכי עסקה שזה בעצם מראה על כוונת הצדדים, אם זה הזמנה, אם זה כל פירוט אחר, אבל אין הסכם מאוד מסודר. ואז נשאלה באמת השאלה, מה עושים עוררת מחלוקת, במיוחד בעניין של הדין הזה, של הדין בכלל. ובעניין הזה הגיע באמת, בעניין הזה באמת מי שרוצה או מה שרוצה לתת על זה פתרון, זה האמנה, מות המיוחדות, מ-1980, Convention on Contracts for the International Sales of Goods. אמנת האומות המיוחדות בדבר חוזים למכר טובין בינלאומי, שנחתמה בווינה, לכן אנחנו גם קוראים לו אמנת ווינה. ונוסח האמנה קיבל תוקף גם של חוק בישראל ב-99, והחוק הזה הוא באמת, המטרה שלו, לתת את כללים אחידים החלים על הסכמי מכר בינלאומיים במטרה להקל על מסחר בינלאומי. אנחנו יודעים ששני צדדים, אם זה ספק ומפיץ, האינטרסים הם לא, יש הרבה אינטרסים שהם משותפים, כי שניהם רוצים בסופו של דבר להרוויח, אבל יש גם הרבה סוגיות שכל צד מושך לכיוון שלו. עכשיו, ששני הצדדים אותה מבינה,
הדברים האלה הרבה יותר מסובכים. ולכן באמת חוק המכר, מכר טובין בינלאומי, מנסה לתת סט כללים אחיד, שכביכול זה עניין פנטסטי, כי אז אנחנו יכולים להגיד, הנה, כולם כבר יודעים איך להתנהל, וזה יכול להיות מאוד מולי. עכשיו, נכון לספטמבר 2020, האמנה הומצה על ידי 94 מדינות, דווקא בריטניה עדיין לא את האמנה. רק להבין שוש, את אומרת האמנה, את מתכוונת לחוק, האמנה זה אימוץ של, של הכללים מתוך החוק, כן? נכון, נכון, החוק הוא למעשה תרגום מדויק של האמנה. החוק הוא באמת שלושה סעיפים, ואחר כך יש תוספת, התוספת זה פשוט תרגום מדויק של האמנה. אז כשאני עכשיו אדבר על האמנה או החוק, זה אותו דבר. זאת אומרת שכל אותן מדינות שכן חתמו על האמנה הזו, גם אם אני מבררת את הדין, גם אם הדין שחל הוא דין של המדינה הזרה, הדין הסיני נגיד, בהינתן שהיא חתומה על האמנה, אז הכללים של חוק המכר הטובין הבינלאומי חלים? לא בהכרח, ואני אסביר. אוקיי. אני אסביר את זה בדיוק. אז קודם כל באמת, כמו שאמרתי, למה זה טוב? כאשר הצדדים נמצאים במדינות שונות, ומתקרים בעסקת מכר, יחולו הוראות האמנה, ללא קשר מהדין שחל על ההסכם. דוגמה, חברה בלגית מוכרת שוקולד להכנת עוגות לקונסים. השוקולד סופק על ידי הזמנה שנשלחה עליהם במייל ליצרן הבלגי. הקונסים יגילה לאחר שנה כי השוקולד כלל לא מתאים להפייה, ואז מה הדין שיחול על המחלוקת? פה אנחנו אומרים שאין הסכם שמפרט בין הצדדים מה הם באמת צריכים לעשות בנושא כזה. ואז, מחר, בשתי המדינות, הן חברות באמנה, והאמנה קובעת בדיוק מתי יש להודיע על אי התאמה, או תוך איזה פרק זמן, יהיה מאוד קל ליישם את הוראות האמנה. יתרון נוסף לאמנה, שבאמת האמנה היא מוכרת בשתי המדינות, והיא קיימת גם בסינית, וגם בפלמית או בצרפתית, ולכן היא מאוד נגישה, ושני הצדדים יכולים להסתמך עליה, ולראות באמת מה צריך לעשות באותו מקרה. אז כמו שאמרתי, מה הן היתרונות? קודם כל באמת שיש אחידות. האמנה עצמה אומרת שהיא נועדה לשמירת תום לב במסחר בינלאומי, יש ודאות, צדדים במדינות שונות, עם דינים שונים ולעיתים תרבויות שונות, אנחנו יודעים מראש מה מצופה ומה נקבע במקרה שיש מחלוקת, היא מאוד נגישה, כמו שאמרתי, היא מתורגמת לאותן שפות, שזה דבר שלא לא, לא טריוויאלי בעולם שלנו, שהרבה פעמים אנחנו נצטרך באמת את העזרה של מתורגמנים ועורכי דין מכל צד, לא פחות חשוב שהאמנה גם מקלה בכלל על עניין של מסע ומתן לקראת כריתת חוזה, כי ברגע שאנחנו יודעים שיש את כללים, אז גם מראש אנחנו יכולים להגיד, הנה, אם יש משהו שקצת בעייתי, אז איך זה מפורש באמנה, ואז ללכת לזה, ואז אם יכולים להגיע לפתרונות או לסיכומים בצורה יותר טובה, וכמובן שזה בסופו של דבר אמור גם לחסוך בזמן ובכסף בניהול הליכים. אבל למה האמנה או החוק... לא, סליחה רגע, את קצת נקטעת, אולי תתקרבי יותר, אני לא יודעת אם יש דרך לשפר את זה, אבל יש קצת קטיעות לפעמים בקו. אוקיי, בואו ננסה שוב, כן. אוקיי. למה בכל זאת יש בעיה? יכולה להיות בעיה. אז ככה, האמנה היא רק מכסה תנאים בסיסיים מאוד, ועדיין יש צורך לקבוע מה הדין בקשר לנושאים שלא מופיעים באמנה. ואני אתן דוגמה. בין יצרן אופנה בצרפת לבין קניין בלגי, נחת הסכם לפיו יחול הדין הצרפתי והאמנה. בהסכם נקבע כי ככל שהקניין מבטא אחרי 45 יום, מאישור ההזמנה לשלם מחיר מלא. וקרה כך שהקניין באמת ביטל את הזמנה לאחר 50 ימים. המוכר עכשיו דורש 100% תשלום.
בית משפט קבע כי הסעיף הוא סעיף עונשי, ולא סעיף שאומר שבאמת אם הוא לא משלם, זה בעצם הפסקת הסכם. ולכן אין תוקף, אין האמנה מטפלת בכלל בסעיף כזה. כי זה מעין סעיף עונשי, והאמנה לא מטפלת בדברים כאלה. האמנה מטפלת בדברים בסיסיים, איך לכרות חוזה, מתי עובר הבעלות, מה הם חיובים של המוכר, מה החיובים של המוכר, מה הן התרופות, וכמו שגם גיל אמר למשל, העניין של פורס מז'ור, אם זה לא כתוב בהסכם בין הצדדים. רק שנייה. עכשיו, יש לאמנה שלושה חלקים. יש את החלק של היקף התכונה, יש את החלק של דרך כריתת חוזה, ויש חלק של מכירת טובין. אני רק רוצה רגע לראות, אני חושבת ש... הנה, אני... יש איזשהו בלבול במצגת, אבל אני... אוקיי. חשוב מאוד להבין שהאמנה נותנת בעצם עקרונות כלליים שיעזור לשני הצדדים, למפיץ ולספק. וזה אנחנו יכולים לראות באמת בסעיפים הראשונים של האמנה. כאשר קודם כל תמיד אומרים שהולכים לפי מה שהצדדים מבנים. כאשר צד... זאת אומרת, זה מה שהכי חשוב, הכוונה של הצדדים. אם אנחנו לא יכולים ללמוד מהכוונה של הצדדים, צריך ללכת לפי מה שהאדם הסביר באמת היה חושב שצריך לפרש. עכשיו, הצדדים מחויבים גם לנוהל ולפרקטיקה שנקבעו לעצמם. אם לא הוסכם אחרת, יחשבו הצדדים כאילו התחילו במשתמע, על החוזה או על הדרך חיתתו, נוהג שהצדדים ידעו עליו או היה צריך לדעת עליו, ואשר בסחר בינלאומי הוא ידוע ברבים לצדדים לחוזה. והסעיף הזה הוא באמת סעיף מעין פרספקטיבה על כל היחס שבין ספק ומפיץ, ואם יש איזושהי מחלוקת בין שתדים, אפשר באמת לחשוב על ה... קצת להתעלות מעל ההסכם ולהגיד, מעל היחסים בין הצדדים ולהגיד, הנה, מה מקובל בדרך כלל במקרים כאלה. אני מצטערת, יש משהו שהלך פוך? אוקיי. עכשיו, מתי זאת אמרתי? כן, זה שקף חשוב להבין. מתי זה רלוונטי? אבל יש משהו, סליחה, יש משהו. מצטערת. שוש, בינתיים, ברשותך, יש משתתף שלא קיבל תשובות לשאלות מגיל, והוא שואל, אולי לך יש את התשובות? אמרנו לגבי הנושא של, אם את ידוע לך על חקיקה באירופה שאוסרת על תקופה בהסכם שלא עולה על 3 שנים, ידוע לך על דבר כזה? אם יש איזושהי מגבלה בחקיקה האירופאית לגבי משך התקופה של הסכם בין הצדדים, נשמע לי תמוה מאוד. אני לא מוכר לי, וההפך, דווקא באירופה יש הרבה חופש, זאת אומרת בכלל, יש עיקרון של החופש חוזים בכלל, גם בישראל וגם בחול, ואני לא מכירה, אני לא מכירה. אוקיי, והשאלה הנוספת, אם כן ידוע לך, אבל זה את בטח תדברי, על החקיקה של נושא של פיצוי במקרה ו... למרות שעל זה אני חושבת שכבר ישב, אם נשללת הזכות, פיצוי למפיץ, אבל טוב, תכף נגיע לזה. השאלה השלישית אגב, ולתניית שיפוט ענינו, אז אני חושבת שישבנו על הכל. אוקיי, אנחנו נמשיך. אני זהו, אז בינתיים מצאתי. אז החוק הוא אמנה, החוק מסדיר את דרך כריתת חוזה המכר, ואת הזכויות והחיובים של מוכר ושל קונה, הנובעים מהחוזה האמור בלבד. החוק לא מתייחס לתוקף של החוזה, או של כל אחד מסעיפיו, אם מצד
סעיף מסוים לא חוקי, האמנה לא נותנת תשובה, כל נושא של בלעדיות, האמנה לא נותנת תשובה, כל עניין של זכויות קנייניות, זה לא בהסכם, זה לא בחוק, וכל מה שקשור לאחריות של מוכר למוות או לנזקי גוף, שנגרמו לו על ידי טובין לאדם כלשהו, גם הדברים האלה, לא בתוך האמנה. ולכן עדיין חשוב שהצדדים יחליטו על הנושאים האלה בהסכם בכתב, בדיוק דיבר עליו, וגם בנושא של הנחל. אז מתי אמרנו שהחוק באמת רלוונטי? כאשר שני הצדדים יסכים במדינות אחרות באמנה, כאשר כללי המשפט הבינלאומי הפרטי מובילים ליישום של המדינה שחברה באמנה, או גם, אפשר לתת דוגמה, אם אנחנו מדברים על יצרן צרפתי שהוא מוכר יין ליבואן אנגלי, ההסכם ביניהם שותק בדבר הדין חל. כאשר מתעוררת מחלוקת בין הצדדים לפני בית דין בצרפת, נשאלת השאלה בה הדין שחל על ההסכם. כמו שאמרתי קודם, בריטניה לא חתמה על האמנה, היא לא חברה בה, ולכן היא לא צד לאמנה. והאמנה כביכול בכלל לא חלה באופן אוטומטי. אבל על פי כללי משפט בינלאומי הפרטי בצרפת, יחול על הסכם הדין של מדינת המוכר, ולכן מאחר ומדובר במוכר צרפתי, ומאחר וצרפת היא חברה באמנה, אפשר להכין את כללי האמנה. ודוגמה נוספת, אם יש שני צדדים במדינות שונות, אבל הן בכלל בוחרות בדין של מדינה שלישית, אם המדינה השלישית היא חברה באמנה, אז גם כמובן אפשר להכין. אבל שוש, שנייה רגע, לגבי הדוגמה של הצרפתי והאנגלי, זה נכון שלפי מה שכותבת, על פי כללי המשפט הבינלאומי הפרטי, יחול ההסכם... אבל כן, אבל למה מראש בכלל הולכים לפי כללי המשפט הצרפתי? זאת אומרת, במקרה כזה היבואן האנגלי לא יכול להגיד, אבל מה שיחול זה בכלל הדין האנגלי? מכיוון שהוא, הרי כנראה, במקרה הזה הלכו לבית משפט בצרפת, ההסכם שותק בדבר הדין החל. הבנתי, זאת אומרת רק הדין היה השתק, ההסכם שותק רק לגבי הדין, לא לגבי איזה אוטוריטה, איזה בית משפט ידון. יכול להיות שכן, אבל אז גם, נגיד אם יש הסכם בין שני צדדים ואין שם שום תניית שיפוט או יזכור על השיפוט וצד אחד מושך את זה עליו, אז תמיד יש קודם את השאלה המקדמית, האם אותה מדינה יש לה בכלל, האם בית משפט יש לה בכלל סמכות לדון בסוגיה? וצריך ללכת לדוקטרינה של מירב הזיקות, ופה הדוגמה היא כביכול לאחר שהבית דין בצרפת כבר חשב שיש לה את הסמכות לדון בסוגיה, אבל זאת כבר באמת עוד שאלה מאוד מורכבת, ברגע שאין בין שני הצדדים שום מזכור או הסכמה מראש, איזה דין חל ואיזה מקום שיפוט, אז זאת תהיה שאלה מקדמית תמיד כאשר מתעוררת מחלוקת. כי כן. צד אחד יגיש את התביעה במדינה שלו, הצד השני יתנגד, ואז קודם כל הולכים לבדוק איזה מדינה בעצם, באיזה מדינה יש הצדקה יותר גדולה לדון בסוגיה. אוקיי. אז אנחנו מדברים על האמנה, האמנה היא מדברת רק על טובין, לא על שירותים, לא על מחירה פומבית, הוצאה לפועל, או סטוקים, או עניינים כאלה. כמו שאמרתי, רק בין צדדים שהם צדדים לאמנה, או אם המשפט הבינלאומי פרטי מפר לאותה אמנה.
עכשיו, האמנה היא באמת מעין, היא כמו שאמרתי, יכולה להיות יתרון בין שני הצדדים שלא מכירים את הדין במדינה של הצד השני, ואז אנחנו אז אומרים, הנה, חשוב ללכת לפי איזושהי אמנה מוכרת, סט כללים אחיד, ששנינו יכולים לדעת מראש ביוב מה מצופה מאיתנו. אבל האמנה הזאת אפשר לתנות אליו, אפשר גם לקבוע שהיא בכלל לא חלה. והאמת שזה קורה הרבה מאוד פעמים, תלוי מי הצד החזק בחוזה. הצד החזק בחוזה, אם זה למשל, וכמו שגם דיברנו קודם וגם בהרצאה הקודמת של גיל, המוכר הוא לא רוצה שיהיה לו את האחריות שיש בברירת מחדל באמנה, ולכן הוא מעדיף להגיד, האמנה בכלל לא חלה. אפשרות אחרת כמובן, זה להגיד שהאמנה רק חלה, כאן שאנחנו לא סיכמנו בעצמנו כל מיני, זאת אומרת, רק אם אצלנו יש איזשהו לקונה, ואז אנחנו מכילים האמנה. כמובן שניתן להתנות על החוק, אפשר להטיב עם כל צד, וכמו שאמרתי, ניתן גם אפשר, ניתן לקבוע במפורש כי החוק לא חל, כי הדין המקומי חל, ורק הנושאים שלא מחוסים, אנחנו מכילים את האמנה. גם אם לא אומרים זאת, זה בעצם מה שקורה. אבל כדי לתת ודאות בנושא, הרבה פעמים מכניסים את זה כסעיף מוסדר, כדי שכל צד יודע שבעצם קודם כל על ידי הצדדים, על פי מה שהם רוצים, ומה שעוד לא מוסדר, זה לפי האמנה. החלק השני של האמנה מדברת על כריתת החוזה. ופה אנחנו רואים הרבה דברים שהם בעצם גם מופיעים אצלנו בחוק החוזים הישראלי. ההצעה לכריתת חוזה צריכה להיות מסוימת במידה מספקת. ההצעה נחשבת מסוימת אם כלולים בהגדרה של טובין, כמות הטובין, במחיר הטובין. כמובן שחשוב להכניס כמה שיותר פרמטרים נוספים עליהם גיל דיבר. דרך של כריתת החוזה זה כמו שאנחנו אומרים, זה תמיד על קיבול. מהו קיבול? הצהרה או התנהגות אחרת שמבטאת את ההסכמה. עכשיו, שתיקה או היעדר פעולה אינן מהוות קיבול. וחשוב ביותר, הפרקטיקה המקובלת בין הצדדים. ופה, שוב, אנחנו רואים שבאמנה יש הרבה מאוד common sense. מה מקובל בזירה הבינלאומית? בסחר בכלל ובסחר בינלאומי בפרט. ופרקטיקה מקובלת, כדוגמה, שיגור מוצרים או תשלום יחשבו כקיבול. תנאים נוספים או שונים להצעה המקורית, או שהם קשורים למחיר או לתשלום או לכמות, למקום המסירה או מועד המסירה, היקף האחריות או ליישוב של הסכסוכים, כל פעם שרוצים לשנות את הדברים האלה, הם בעצם משנים את ההצעה. עכשיו, יש באמנה הרבה מאוד פרטים יבשים, מה נחשב קיבול, מה נחשב מסירה, הדברים, ומועדים למשל, האם החגים במדינה הזרה, איך אנחנו צריכים להתייחס אליהם, האם זה נכנס בתוך תקופה או לא נכנס, ולכן חשוב מאוד לדעת שכל הנושאים האלה מופיעים באמנה, וניתן לקבל מזה הרבה מאוד ואפשר להשתמש בזה. אוקיי. עכשיו, חלק השלישי של האמנה מדברת על החיובים של המוכר והחיובים של הקונה. החיובים של המוכר הם כאשר הוא בעצם מוסר את הטובין ואת המסמכים. הוא צריך לתת אותם במקום שהוסכם בין הצדדים, ורק אם לא הוסכם בין הצדדים, חלה הוראות האמנה. כאשר חוזה המכר כרוך בהובלת טובין, אז בהעברת הטובין לידי המוביל הראשון לשם העברת הקונה,
זה בדיוק ברירת המחדל שגיל דיבר עליו, זאת אומרת, דיבר עליה, זאת אומרת, אם הצדדים לא מוסרים משהו אחר, אז הנה, הקונה כבר באמת ברגע שזה נמסר למוביל הראשון, כל האחריות עליו. במקרים שאין צורך בהובלת טובין והצדדים שהטובין נמצאו ויועדו לייצור או להפקה במקום מסוים, אז צריך להעמיד אותם לרשות הקונה באותו מקום. ובמקרים בהעמדת הטובין לרשות הקונה במקום בו נמצא המקום העסק ומוכרו את כריתת החוזה. כמובן שהמוכר מחויב למסור את הטובין בכמות, באיכות, בתכונה שסוכם. והמוכר לא אחראי להתאמה אם הקונה ידע או יכול היה לדעת על כך. המוכר גם אחראי לחוסר התאמה הקיים במועד שבו הסיכון עובר לקונה, גם אם חוסר התאמה התגלה לאחר אותו מועד. וזה שוב, כאן יש אחריות כבדה, הוא לא מסדיר את עניין בצורה אחרת בתוך הסכם בין הצדדים, הוא חשוף להוראות של האמנה, ולכן לא בכדי שהרבה פעמים מוכרים הם מסייגים או סעיפים ספציפיים מתוך האמנה או את האמנה כולה. חיובים של הקונה, הוא כמובן צריך לשלם עבור הטובין, הוא צריך ליטול אותן לרשותו, והוא צריך לבדוק את התאמה של הטובין בתוך תקופה קצרה ככל האפשר. הוא יכול לעשות את זה כשהמוצרים מגיעים עליו, לשלוח מישהו למדינת הייצוא כדי לבדוק את המוצרים לפני עליו, אומנם שזה גם קורה לפעמים, אבל זה לא מה שהחוק דורש, ו... כאן יש סוגיה שבאמת, אחת הסוגיות שבהם אנחנו רואים את השימוש באמנה, את הזכות שלו להסתמך על חוסר התאמה, אם הוא לא נתן למוכר הודעה על כך, תוך קודם כל זמן סביר, לאחר שגילה או היה עליו לגלות את החוסר, ובכל מקרה הוא צריך לעשות את זה בתוך תקופה של שנתיים ממועד שבו נמסר הטובין בפועל לקונה. שנתיים זה נראה באמת הרבה, אבל דווקא בעניין הזה יש פסק דין חשוב בישראל, יצואן של קרמיקה שהגיע לישראל, נמכר ונעשה בו שימוש בפרויקט בנייה, ורק לאחר הרבה מאוד זמן התגלה שהיה פגם בעריכים, ובית משפט פסק שהנה, בעצם איחרתם כבר את המועד, אתם כבר לא יכולים לטעון על פי חוק מכר בינלאומי, וכיוון שעבר יותר משנתיים, מה שאתם כן יכולים לעשות, זה כמובן לתבוע את הנזק בצור, אבל לא על פי החוק. מה קורה שיש הפרה, דברות? אז פה זה מאוד דומה לחוק החוזים הישראלי, אפשר לדרוש את המימוש והזכויות על פי החוזה, לרבות ההחלפה של התורו או תיקונם. אפשר לדבוע פיצוי, וגם במקרים מסוימים אפשר לבטל או להצהיר על ביטול חוזה. חשוב להדגיש שדווקא על פי האמנה, בית משפט או בית דין לבוררות לא יעניקו למוכר כל ערכה כאשר הקונה נזקק לתרופה בשל הפרת החוזה. ואותו דבר בעצם אנחנו רואים מצב ראי גם כאשר הקונה הוא זה שמפר את החוזה, הוא גם יכול לדרוש כמובן את אותן דברים, וזה גם עוד משהו של חוק מכר בינלאומי, הוא מנסה להיות מאוזן אותו יותר, ובעניין הזה יש לנו באמת, בקשר לחוק מכר בינלאומי, אין הרבה פסיקה, אין הרבה שימוש בארץ שאנחנו רואים באופן מפורט, אומנם שזה באמת יכול להיות כלי פרשני וכלי שכן יכול לעזור, בוודאי שצד אחד, הצד הישראלי נגיד, הוא יותר חלש ולא יכול להכתיב דברים, אז לפחות יש לו פה איזשהו ודאות
מסחר או סחר בינלאומי. אז כמו שכבר סיפרתי על הפסיקה של פרמזה, שדובר על הספקה של העריכים שלאחר מספר שנים התבררו כפגומים, ואז כבר היה אי אפשר להסתמך על חוק המכר בינלאומי, אבל היה ניתן לתבוע את הנזק בתביעה נזיקית רגילה. פסק דין אחר, BTR Environmental, שם דובר על חוק, ושם דובר על השאלה האם חוק המכר בכלל חל על יחסי ספק קונה, שהספק הוא לא יצרן. בית משפט מחוזי קודם טען שלא, שזה די תמוע בעיניי, בעירור נקבע שאין שום בעיה להכיל את חוק המכר גם על יחסי ספק קונה, לא רק על יצרן קונה, ובכל מקרה אין מניעה לתבוע בנוסף נזק מן היצרן. ופסק דין אחרון זה פסק דין נגד ספק ש... רצו להביא את הסיני, לא היה הסכם בין הצדדים שפירט איפה דון הצדדים כאשר יש מחלוקת. הישראלי רצה להביא את הסיני לישראל, היה כמובן להגיש קודם כל בקשה ליתר המצאה, וביתר המצאה צריך להוכיח עילת תביעה טובה. ואת העילות שהוא הסתמך עליהן, כולן נלקחו מחוק המכר. אם זה עניין של אי-הספקת כמויות בהתאם למה שהסיני התחייב, או דובר על אספקת של טונה, אם זה עניין של פיצוי שמותר לו לקבל, ואם זה עניין של השעיית תשלום, כי באמנה גם דובר שאם מישהו לא מקבל מה שהוא צריך, אז כביכול ניתן גם לכאורה לא לשלם לו, אלא אם כן הוא ידע על הנזק קודם. אז כדי לסכם, מתי נסתמכו על חוק המכר או מכר טובין בינלאומי? קודם כל, כאשר הצדדים קובעים זאת במפורש, שאין הסכם כתוב, ושלישית, כאשר יש הסכם, אבל אין התייחוס לדין ודין החל, ויש תחולה לחוק. זאת אומרת, הצדדים הם חברות באמנה, או על פי כללי המחר, כללי המשפט הבינלאומי. וחשוב מכל, גם אם אין קביעה מפורשת שהחוק, אנחנו תמיד יכולים להסתמך עליו ולראות, הנה, יש פה איזשהו כלי פרשני, שאנחנו יכולים להתבסס עליו. קרן? כן, שוש. את איתי? כן. אני איתך כל הזמן. כן. אני באמת הייתי קצרה, אני לא רציתי להמיס עוד יותר, כי אני חושבת שבאמת העצות הפרקטיות של גיל, זה מה שצריך להוביל כל אחד ואחד מכם. אבל כן חשוב לדעת שיש את חוק המכר, או מכר טובין בינלאומי, שהוא יחול במצבים ש... לא מחגים אותו באופן מפורש, וזה דבר שקודם כל לטעמי לא מספיק מודעים, ולא מספיק גם רואים את זה באמת בבית המשפט, שעושים שימוש בו. אז חשוב להכיר אותו, קודם כל. תודה רבה רבה שוש, עזרת לנו מאוד להבין, להכיר, ללמוד יותר. אני נותנת רק בדיקה אחרונה לראות אם יש עוד איזושהי שאלה שנותרה, ובזה אנחנו ניפרד, עוד שנייה, סוכן מפיץ, קיבלנו מצגות, כן, אנחנו נשלח, אמרנו, הוובינר מוקלט, אנחנו גם, זה יעלה ביוטיוב אצלנו, דרך הרשתות של הלשכה, ואולי אני גם אעשה איזושהי תפוצה של המיילים. הזדמנות אחרונה רק להתקן, כל מפה שרוצה להצטרף לפורום משפטי, שאני מנהלת של מיילים עם עדכונים, על רגולציה, חקיקה צרכנית, מסחר וכדומה, אתם מוזמנים לפנות אליי, כבר מכירים אותי, הרוב הגדול אני מניחה. תודה ענקית שוש, תודה לגיל נעדל, תודה לכולכם,
ושיהיה המשך יום טוב. תודה רבה.